אהלן. שלום לכולם. היי, מה קורה? שלום, אתם על השתי גם ככה, אתם יכולים לעשות שלום עם היד, להראות שאתם נוכחים. מי ששומע אותי, חבר'ה, אני אשמח מאוד אם תפתחו מצלמות, שלא נרגיש שאני מדבר אל המסך. רגע, איפה אני עושה? זה יהיה נחמד. ליקי! כמה דקות אנחנו נתחיל, ניתן לכולם להצטרף. יפה. טוב, אוקיי, מעולה. אז בואו נעשה השתק. מעולה. אז חבר'ה, אני שוב פעם אומר ומבקש, מי שיכול לפתוח מצלמות, שערי נוכחות, גם אם אתם בשירותים זה בסדר, אנחנו כולנו משפחה אחת, אין שום בעיה. אני מצטער שאני עושה את זה תוך כדי, כי אני רואה אנשים שנכנסים, והפגישה הזאת סגורה, אז אני רוצה רגע לתת לכולם באמת להצטרף קודם, עוד איזה דקה, שתיים. מעניקים תקווה כלשהי. אוקיי. מעולה. טוב, אז אני אתחיל, ותוך כדי אולי יצטרפו אלינו עוד אנשים, אז ככה. האמת, אני רגיל לעשות את המפגשים האלה, את האתגרים האלה, באחד על אחד, או בקבוצה, מול כל המועדון, ופעם ראשונה שאני עושה את זה בזום, וזה בהחלט מעניין אותי לראות איך זה יזוז, ואם זה יעבוד טוב גם בצורה כזאת, ואם כן, אז אנחנו נשתמש בזה גם בעתיד. את אתגרי התזונה של המועדון אנחנו עושים באופן קבוע, בשנים האחרונות יצא לנו לעשות, אני אומר אולי עשרות של פעמים לעשות את האתגרים האלה, ואני מאמין גם שזה יקרה גם בהמשך. אנחנו במועדון, ואני אישית מאוד מאוד מאמין שהנושא של תזונה יש לו משמעות מאוד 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 חשובה בתפקוד שלכם בתוך האימונים, וגם התפקוד שלכם מחוץ לאימונים, ובגלל שאנחנו מתעסקים בהכל, בכל מה שקשור לבריאות ואורח חיים, ולאו דווקא רק באימון עצמו, אז יש פה חשיבות גבוהה לעשות איזושהי עבודה בנושא הזה של התזונה. האתגר הזה הוא קודם כל בהמלצה, זאת אומרת, אתם לא חייבים לעשות את זה, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אתם יכולים לשחק איתו ולשנות אותו איך שבא לכם, אם אתם תעשו אותו כמו שאנחנו נגדיר לכם, אז אני מבטיח לכם תוצאות. אם לא תעשו אותו כמו שהגדרנו, אז יהיה לכם קצת יותר קשה להשיג תוצאות. אחוזי ההצלחה באתגר הזה גבוהים, אוקיי? בסופו של דבר, הם אחוזים גבוהים. זה בעיקר בגלל שאנחנו נותנים המון מידע. אחד הדברים שאני שמתי לב אליו
בשנותיי כמאמן, זה שלמתאמנים אין שום הבנה, או הבנה נמוכה מאוד, של מה נכון מבחינתם לאכול, ולפעמים גם לא רוצים לדעת את זה, אבל ברגע שמגיע סימון והוא נופל, אז הדברים מתחברים הרבה יותר טוב באימונים ומחוץ לאימונים. אז זה דבר ראשון. דבר שני, כל נושא ההצלחה הוא תלוי בכם, הוא לא תלוי בי, הוא לא תלוי במפגש הזה. בסופו של דבר, אם אתם תעשו את הדברים כמו שצריך, אתם תצליחו, ואם לא, אז לא. אבל כל היופי זה שאנחנו עושים את זה כקבוצה. תראו כמה אנשים הגיעו לשמוע את זה, וזה מראה שיש נכונות ויש רצון. אנחנו פתחנו כבר לפני המון שנים קבוצת תזונה, שהיא קבוצה סגורה בפייסבוק, ואנחנו נשתמש בקבוצת הפייסבוק לכל האתגר הזה, לכל התקופה הזאת בעצם. כל הסיפור של הקבוצת פייסבוק זה פשוט מקום שבו אתם לא תרגישו את החפירות, כי יהיו חפירות, יהיו המון שאלות, יהיו המון שיתופים של אנשים, המון דברים שנרצה לעלות ולשתף, וזה בסדר. אנחנו רוצים שזה יעשה בצורה שיהיה לכם נוחה, שתוכלו לשלוט בזה. אז קבוצת הפייסבוק היא המקום לכל השאלות שלכם, לכל הדברים, אנחנו נדבר על זה עוד בהמשך. כמובן שאני עושה שם גם סינון, זאת אומרת, הקבוצה היא נטו סגורה למתאמני המועדון, או לאנשים שמשתתפים באתגר הזה. לא תראו שם אנשים שלא לא קשורים אלינו איכשהו. אחלה. אז שדיברנו על זה, נוכל לרוץ הלאה. נסתכל עליי, יופי, מצוין. אז בואו נפתח לנו שיתוף, דקה. אני קצת חלש בזום, אז תסלחו לי. יופי. אני אשמח לדעת שאתם רואים את מה שאני רואה. רואים את הקובץ הזה? סמנו לי עם היד. מצוין. יופי. זה אומר שזה מולכם. מעולה. אז הקובץ הזה, בעצם זה הקובץ שאתם תקבלו בקבוצת הפייסבוק. הקובץ הזה מכיל בתוכו בעצם, בוא נגיד, את כל הדברים שאנחנו צריכים. יכול להיות שיצוצו פה דברים שלא כתובים, ובשביל זה אנחנו ניתן זמן בסוף המפגש הזה, לכל מי שרוצה להישאר ולשאול שאלות, אני אשאר פה כמה שצריך, אענה לכם על כל השאלות. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לרוץ קצת על מה שכתוב כאן ועל מה שאני רוצה להגיד, ותוך כדי, אם יש איזה משהו מעניין, אתם מוזמנים לפתוח את המיוט ולעלות, אבל בבקשה רק שזה יהיה בצורה מסודרת ובאמת באמת חשוב. אוקיי, אז מה שקורה באמת, יש לנו לפנינו לפחות, אני מאמין שלפחות 30 יום של תקועים בבית, אוקיי? לצערנו הרב, הסגר הזה לא ייקח שבועיים, אתם כבר הבנתם את הסיפור הזה, אני מתאר לעצמי, לכן זה נותן לנו איזושהי מסגרת זמן מאוד מאוד נוחה. רובכם לא עובדים, גם מי שעובד זה לא באמת משנה, עדיין המסגרת זמן הזאת היא מסגרת מצוינת. אנחנו יכולים להגדיר לעצמנו 30 ימים, שבהם אנחנו רוצים לשנות לגמרי את כל הרגלי התזונה שלנו, ואולי אפילו עוד הרגלים נוספים. אנחנו נרצה לשים דגש משמעותי ואיכותי מאוד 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 על התזונה שלנו, לא כזה איזה משהו על הדרך, זה אתגר, אוקיי? אם אנחנו רוצים משהו על הדרך, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אמרתי לכם, לשחק עם זה איך שאתם רוצים. אבל אם אתם נכנסתם לאתגר הזה, האתגר הזה צריך להיות נקי, במרכאות, הכוונה היא, הוא צריך להיות לפי החוקים, לפי הנהלים, לפי מה שאנחנו אומרים, ולנסות לעשות אותו גם בצורה מלאה ביותר, ממש לנסות להקפיד להיות פדנטים כמה שיותר. וזה באמת ההבדל בין מי שמצליח מאוד למי שלא מצליח, הקטע הזה של כמה אתם פדנטים, כמה אתם אחראים על היום שלכם וכמה זה חשוב לכם. אז אמרנו 30 יום של תזונה נקייה ומדויקת, ניתן לכם תחושה מספיק טובה אם זה הכיוון, אם זה מתאים לכם, מה מתאים לכם, כמה מתאים לכם, מתי אוכלים, איך אוכלים, ובעצם תיתן לכם תמונה טובה מאוד של מה נכון ומה לא נכון. המטרה הגדולה, בגדול, המטרה של האתגר הזה, להקנות לכם הרגלי תזונה, ולתת לכם את הידע לשמור על משקל תקין. ידע זה כוח, ולכן מה שאנחנו רוצים זה שאתם תעשו המון ניסוי וטעייה על הדרך, כדי שתבינו מה נכון בשבילכם, שתוכלו לסגל לעצמכם מסגרת שתביאו אתכם לתוצאות שאתם רוצים. את האתגר הזה אפשר לעשות לכמה מטרות. אפשר לעשות אותו לתפקוד היומיומי שלכם, זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות אותו עכשיו, לשמור על תזונה מסוימת, שתעזור לי לייצר אנרגיה טובה במהלך היום, להרגיש אנרגטי, לא להרגיש עייף, לבצע את הפעולות הבסיסיות שלי במהלך היום בצורה טובה, להיות פעיל, לא להרגיש קושי בשום דבר שדורש ממני מבחינת הפעילות היומיומית שלי, ויכול להיות גם משהו אסתטי, זאת אומרת, יש פה שתי מטרות, מטרות של אנרגיה, מטרה של אנרגיה, יש פה את המטרה האסתטית, המטרה של להיראות בצורה מסוימת, המטרה היא לשנות את המבנה הגוף, בעצם את אחוז השומן והשריר בגוף שלנו, בהתאם למטרה שאנחנו רוצים. אני מתאר לעצמי שרובכם הגעתם לכאן, כי אתם רוצים לאבד שומן, לאבד מסת, לאבד משקל בעצם, לרדת במשקל, להשיג תוצאה שהיא תוצאה של ירידה כלשהי.
עכשיו, בשביל שנבין בכלל איך אנחנו תוקפים את הסיפור הזה, אנחנו צריכים להבין מה זה מאזן קלורי. עכשיו, הדוגמה הזאת, הדבר הזה של מאזן קלורי, אני אוהב לתת תמיד את הדוגמה של החשבון בנק. זאת הדוגמה הטובה ביותר והיא תמיד עובדת. אני מתאר לעצמי שאף אחד כאן במועדון, אלא אם כן יש משהו שאני לא יודע, שאני אשמח לדעת, אבל אני לא בטוח שכל אחד יכול לקחת את הכרטיס אשראי שלו וללכת לקניון, ולבזבז כמה שהוא רוצה, בלי שום חשבון, לקנות מה שבא לו. אנחנו לא יכולים לעשות את זה לצערנו הרב, רובנו לפחות. אנחנו חייבים לנהל את ההוצאה ואת ההכנסה שלנו בצורה נכונה, כדי שלא נגיע למצב שבסופו של דבר לא יהיה לנו כסף לחיות, לקבל טלפון מהבנקאית ואלוהים יודע, אוקיי? העניין הקלורי, ההכנסה בהוצאה הקלורית שלנו, זה בדיוק אותו דבר, שהמטרה העיקרית שלנו במקרה של ירידה, היא לא אותה מטרה כמו שהייתי רוצה בחשבון בנק. מה היינו רוצים שיקרה בחשבון בנק? היינו רוצים להיות במאזן קלורי חיובי, להיות במאזן חיובי, זאת אומרת, להיות עם יותר כסף, אני רוצה להוציא פחות, להכניס יותר, זאת השאיפה של כולנו כמובן. בנושא התזונה, ברובכם זה לא יהיה המטרה. זאת אומרת, אתם תרצו לייצר דווקא מצב הפוך. מצב שבו הוצאתם יחסית הרבה, והכנסתם יחסית מעט, אוקיי? אז כדי שנבין את מאזן הקלורי, אנחנו נצטרך לגשת לעוד כל מיני מונחים שיעזרו לנו באמת לקלוט את זה. אבל בגדול, אם אני אהיה במאזן קלורי חיובי, זאת אומרת, אם אני עכשיו... רגע. אני עכשיו בעצם מוציא מעט אנרגיה, אבל אני מכניס המון אנרגיה בצורה של אוכל, אז בסופו של דבר, בסופו של יום, בסופו של שבוע, בסופו של חודש, המאזן הקלורי שלי יהיה חיובי, זאת אומרת, בסופו של דבר נשאר לי בחשבון בנק כסף. אם אני רוצה לרדת במשקל, זה לא יעבוד כל כך, זה לא יהיה חכם. אם אני רוצה לעלות במשקל, או לבנות למשל מסת שריר, זה כן יכול להיות דבר חכם. אם אני אהיה במאזן קלורי ניטרלי, זאת אומרת, אם עכשיו הוצאתי אנרגיה בדיוק באותה מידה כמו שהכנסתי אנרגיה, אנחנו נראה שמירה על הקיים. שמירה על הקיים זה במרכאות, כי זה לא בדיוק שמירה על הקיים, חייב להיות איזשהו שינוי, אבל השינוי יהיה מינורי, הוא יהיה קטן, הוא לא יהיה משהו דרסטי, הוא לא יראה לנו בצורה מאוד בולטת כמו שאנחנו מנסים להשיג. כמובן, אנחנו מתייחסים כרגע לתהליכים ארוכים, לא איזה משהו של יום או יומיים, אנחנו מדברים על משהו של שבוע או שבועיים, או אפילו יותר מזה. מאזן קלורי שלילי, זה בדיוק מה שרובנו מחפשים להשיג, בעצם הוצאנו יותר אנרגיה ממה שהכנסנו, לאו דווקא עשינו יותר פעילות גופנית, אוקיי? זה לאו דווקא מה שאנחנו מחפשים, אבל בסופו של דבר, בסוף השבוע, בסוף החודש, בסוף התקופה הזאת, הייתי ביותר פעמים של מצב שהוצאתי המון אנרגיה, והכנסתי יחסית מעט. אז אני מתאר לעצמי שרובכם מסכימים ומחפשים את הנושא הזה של המאזן הקלורי השלילי, ובעצם לרדת בעיקר במסת השומן, אוקיי? איך אנחנו בכלל מגיעים להבנה של מה זה, איך אני בכלל מבין מה זה מאזן קלורי, איך אני יודע מה המאזן הקלורי הנכון בשבילי. אז לפני זה יש משהו שנקרא BMR זה Basic Metabolism Rate, בעצם קצב חילוף החומרים הבסיסי שלי, זאת אומרת, כמה אנרגיה אני מוציא, שורף במרכאות, רק בשביל לחיות. פעולות הכי בסיסיות של היום שלי, להפעיל את המוח, להפעיל את הריאות, באמת הדברים הכי בסיסיים שיכולים להיות. בעצם יש איזשהו מספר של קלוריות שאנחנו צריכים כל יום, כדי להמשיך לייצר את הפעולות הבסיסיות האלה, להפעיל את הלב, להפעיל את הריאות, לגרום להתאוששות לחידוש של תאים, להתאוששות ממאמצים. כל הדברים האלה הם דברים שקורים באופן בסיסי ואין לנו שליטה עליהם, ולכל אחד מכם שנמצא כאן במפגש הזה, יש BMR שונה, אוקיי? זאת אומרת, כל אחד משתמש בכמות קלוריות שונה ממישהו אחר, אוקיי? ואנחנו לא יכולים לעשות השוואה אף פעם, בגלל זה גם דרך אגב אין דיאטה אחת לכולם, אין דרך אחת לכולם, התזונה הזאת שאנחנו הולכים לעשות עדיין צריך להיות טיפה שונה מאחד לשני. ברגע שהבנו את זה, אני יכול לקחת איזושהי דוגמה. יש לי דוגמה של מתאמן, בוא ניקח למשל את אריק. אריק, אתה איתנו אריק? אתה פה? ראיתי לך. בוא ניקח את אריק לצורך הדוגמה, סתם בשביל לעשות לו פדיחות מול כולם. ה-BMR של אריק הוא 1,000 קלוריות, זאת אומרת, לצורך הדוגמה, אריק היום הוציא, רק בשביל לחיות, רק בשביל לתפקד בצורה הכי בסיסית, הוציא 1,000 קלוריות. אריק גם היה באימון קרוספיט, כמובן בתקווה שהמועדון יעבוד ויהיו כאן אימונים רגילים, ונגיד הוא היה באימון קרוספיט, אנחנו לא באמת יודעים כמה קלוריות משתמשים בפעילות כמו אימון קרוספיט, אנחנו יודעים שזה אינטנסיבי, אנחנו פשוט לא יכולים לכמת את הקלוריות, אבל אנחנו יכולים לשער עכשיו, סתם לצורך הדוגמה, אריק יעשה אימון חזק והשתמש ב-500 קלוריות כדי לייצר פעילות גופנית באותו אימון קרוספיט. לצורך העניין, אריק הוציא היום, הוצאה אנרגטית כוללת 1,500 קלוריות. אריק יאכל 1,600 קלוריות, הוציא 1,500 קלוריות, מאזן קלורי חיובי, יעלה במשקל. ניטרלי, לא יזוז. פחות, ירד במשקל. אני מאמין שהבנתם את הסיפור הזה, לא מסובך, נכון? יופי, אז יפה. אז זה לגבי ה-BMR. צירפתי לכם כאן, למטה,
מחשבון BMR, אז זה אומנם לא בדיוק אחד אחרי השני, אבל תוכלו לדלג בדף ולראות, להיכנס למחשבון הזה, בעצם לעשות לעצמכם את החישוב רק של ה-BMR, רק של ההוצאה האנרגטית הבסיסית שלכם, באמת לקבל איזושהי תמונת מצב של כמה קלוריות אתם משתמשים רק בשביל לייצר פעילות בסיסית. חבר'ה, יש לנו פה ממתינים בזה. אוקיי, אז יפה, אז אנחנו ממשיכים. עכשיו, עוד משהו קטן, רגע, לפני שאנחנו נתקדם הלאה, ה-BMR הזה, הקצב חילוף החומרים הבסיסי, הוא שונה מאדם לאדם מסיבה מאוד ברורה. כמות מסת השריר הרזה, זאת אומרת, כמות השרירים שיש לי בגוף, או כמות בוא נגיד, מכלול הדברים שדורשים אנרגיה, משתנה ממתאמן למתאמן. לצורך העניין, אני גבר, אישה, לצערי, וזה המצב, במורפולוגיה הטבעית של בני אדם, גבר יהיה עם מסת שריר קצת יותר גבוהה מהאישה, ככה זה מה לעשות, ככה האלוהים ברא אותנו, ולתוך העניין, אותו אדם, גבר מול האישה, יצטרך יותר קלוריות כדי לבצע את הפעילות הבסיסית. אבל אנחנו יודעים שהקלוריות האלה נלקחות בסופו של דבר ממה שנקרא fat free mass, זאת אומרת, כל מה שהוא לא שומן, ובעיקר מה ששריר. ומכאן אנחנו גם יכולים להסיק שאם כמות השריר שלי תהיה גבוהה, מסת השריר שלי תהיה גבוהה, ביחס למסת השומן בגוף, אני יודע שאני אשתמש ביותר קלוריות בצורה בסיסית, וזה דבר חיובי. למה אני אומר את זה? כי אנחנו עושים המון אימוני התנגדות במועדון, אנחנו מאמינים שמסת שריר באמת עוזרת לנו להשיג את הסיפור הזה, ויש לה עוד תועלות אחרות כמובן. העניין הוא שכרגע אין אימונים. ברוב האימונים שלכם יהיו אימוני משקל גוף, ואימוני משקל גוף לא תמיד מספקים את הגירוי המספיק בשביל לשמור על מסת שריר, וזאת נקודה אדומה שאנחנו נצטרך לשים מול עינינו בכל התהליך הזה של ה-30 יום. זו בעצם הנקודה הבעייתית ביותר ב-30 יום, שאין לנו את האפשרות לייצר אימון עם גירוי גבוה לשרירים, ולכן אם אנחנו נהיה במאזן קלורי שלי, יש לנו סכנה גם לאבד מסה, ויש פה בעצם משהו מאוד בעייתי. אני רציתי להגיד את זה בסוף, אבל חשוב. האימונים בתקופה של ה-30 יום יהיו סופר חשובים, אני לא יודע אפילו להגדיר. אם היינו עכשיו בתקופה רגילה בתוך המועדון, והיינו מגיעים לאימונים קבוצתיים רגיל, לא הייתי בכלל מדבר על זה, הייתם מסודרים. אבל בגלל שאנחנו לא במסגרת הזאת, אתם תצטרכו להיות רציניים לגבי האימונים שלכם, וזה סופר חשוב. אז אנחנו נותנים את כל האופציות לסיפור הזה. אנחנו נותנים לכם תוכנית אימונים, אנחנו נותנים לכם ליווי, אנחנו נותנים אימוני זום. כל מה שתצטרכו, תקבלו בסיפור הזה, כל מה שאתם צריכים זה רק לרצות את זה, אוקיי? אז זה בסיפור הזה. אז אנחנו מתקדמים הלאה, עוד סליחה ליציאה מהמקום, ואנחנו חוזרים חזרה לסיפור שלנו. אז אמרנו, BMR, זה קצב חילוף החומרים הבסיסי שלי, אם אני מוסיף לזה את הפעילות היומית שלי, ואני לוקח את כמה הכנסתי מבחינת אוכל, אני יכול לקבל מאזן קלורי יומי, וכמובן אמרנו שאם אני רוצה לרדת במשקל, אני אצטרך שהמאזן הקלורי הזה יהיה שלילי, אם אני רוצה לשמור על המשקל, המאזן קלורי הזה יהיה ניטרלי, ואם אני רוצה לעלות או לבנות מסת שריר, אני ארצה מאזן קלורי חיובי, זאת אומרת, לאכול יותר, להכניס יותר, להוציא פחות. אוקיי, איך צריך לראות יום טיפוסי שלנו? עכשיו אנחנו הולכים, אני הולך להגיד לכם המון דברים שיראו לכם מאוד מסובכים, עם הרבה מספרים וחישובים, אל תיבהלו מהם, זה לא באמת מסובך. אחרי זה שניגש לתוך הרכיבים עצמם, למזונות עצמם, אולי הדברים יתחברו קצת בצורה טובה יותר. אז איך נראה יום טיפוסי? ואני מדבר על יום טיפוסי, אני מדבר בעיקר על דבר שנקרא מקרונוטריאנטים, או בעברית אבות המזון. כל המזונות שלנו, כל מה שאנחנו אוכלים, מורכבים מהשלושה חבר'ה האלה. החבר'ה האלה בעצם הם חלבון, שומן ופחמימה. אוקיי, אז איך נראה יום טיפוסי? 3 ארוחות ביום, רק בשביל לייצר רגל. נקודה קטנה לגבי הסיפור הזה. אני לא מאמין בהרבה ארוחות ביום, או חלוקה לארוחות, או לא לאכול משעה מסוימת. זה לא עובד, הסיפור הזה. בתפיסה שלי ומה שאני יודע, מדעית, אין לזה שום היגיון. 400 קלוריות יהיו 400 קלוריות ב-7 בערב, והם יהיו גם ב-12 בלילה. זאת אומרת, אין באמת שוני ואין באמת משמעות לזמן, יש בהחלט משמעות לצריכה היומית שלכם. זאת אומרת, בסופו של דבר זה מסגרת של 24 שעות, מסגרת שבועית, מסגרת חודשית, ולא משהו שמשתנה על בסיס שעתי או בצורה כזאת. זאת אומרת שאין לנו מה להיות יותר מדי לחוצים על לייצר ארוחות קבועות. אבל מניסיוני, בליווי מתאמנים, אם אנחנו מייצרים לעצמנו רגילים, אנחנו מצליחים. אז אם אנחנו יוצרים לעצמנו, במיוחד בתקופת הסגר שאנחנו בתוך הבית, שעות קבועות או שעות מסוימות שבהן אנחנו מרגישים, יודעים שזה נכון לאכול, אנחנו בעצם יוצרים לעצמנו איזושהי מסגרת שקשה לצאת ממנה, וזה דבר נפלא. אז אני מאוד ממליץ ליצור מסגרת של 3 ארוחות ביום, בין לבין אולי ארוחות קטנות, אבל לאו דווקא חייבות להיות מתוזמנות, אבל ארוחות קבועות במהלך היום בהחלט יכול להיות חשוב. אבל לצורך העניין, אם לא מסתדר לכם כי אתם אנשים פעילים, או אתם עדיין עובדים מהבית, או לא יודע מה, ואתם רוצים להפוך את זה ל2 ארוחות ביום, או ל5 ארוחות ביום,
זה לא באמת משנה ולא באמת קריטי מבחינתי. אוקיי, מקרונוטריאנטים, מתחילים לדבר עליהם, אז בעצם האב מזון החשוב ביותר מבחינתנו, זה שבעצם אנחנו הכי לוקים בחסר בו והכי לא מבינים את המשמעות שלו, הוא חלבון. קצת עשו לו דמוניזציה, זאת אומרת, קצת פחדו עליו, קצת מפחדים ממנו בנושא של עומס על הכליות, או תוספי תזונה, אנחנו נדבר על כל הסיפור הזה. בגדול, אנחנו מאוד מאוד מאמינים שחלבון הוא חשוב. הבעיה הגדולה שלנו שאנחנו לא מתים כל כך על חלבון מבחינת אוכל, לא טעים לנו, אוקיי? אני לא ראיתי הרבה אנשים שיכולים לפרק תבנית ביצים קשות, אבל אני כן ראיתי אנשים שיכולים לפרק חבילה 6:45 או חבילה בפלים בלי שום בעיה, וזה לא סתם, פחמימות טעימות, נותנות לנו הרגשה טובה, וחלבון פחות טעים. יש פה איזשהו עניין של הורמונים, כשאני אוכל חלבון מופרש גליקגון, שזה הורמון שהוא בגדול, הורמון שיש לו איזו נטייה לדכא תאבון, ופחמימה יש לה נטייה בדרך כלל לעודד תאבון, ולכן בגלל זה קורה בדרך כלל, וכמובן יש עוד השפעות נוספות. בוא ניכנס לזה. בגדול, חלבון 30% מהתזונה היומית שלנו, אוקיי? חשוב מאוד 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 שהוא יהיה 30%, וכשאנחנו מתייחסים ל-30%, אנחנו יודעים שזה בהתאם כמובן למבנה הגוף שלנו ולמי שאנחנו, אז אנחנו נרצה בעצם לבן אדם מתאמן לצרוך 1.6 ל-2 גרם חלבון לכל קילוגרם משקל גוף שלנו, לצורך העניין, לדוגמה, אישה ששוקלת 60 קילו תצטרך ביום בין 80 ל-120 גרם חלבון ביום, כל יום. וזה לא משנה כמה אתם פעילים, בעצם זה כן משנה כמה אתם פעילים, אבל אנחנו מדברים כרגע על אנשים שמתאמנים באופן כללי, וזה לא משנה אם עשיתם יותר אימונים השבוע, פחות אימונים השבוע, אבל כן אם אתם מתאמנים או לא מתאמנים, זה חייב לקרות על בסיס יומי, אוקיי? הקטע של החלבון לא יכול להתפספס, הוא החלק המשמעותי ביותר, ואני מחזיר אתכם חזרה למה שדיברתי מקודם על הנושא של משקולות ועל גירוי, אין לנו את זה, ולכן הגוף ינטה לוותר יותר על מסת שריר, ובשביל שאנחנו נוכל לוודא, לעשות וידוי הריגה, שהוא לא יבריח לנו את כל החלבון, את כל השריר, סליחה, ונוכל לבנות אפילו אולי שריר בצורה טובה, אנחנו נצטרך לספק לו את כמות החלבון הזאת. חלבון הוא אבן הבנייה, הוא בעצם היחידה שעוזרת בבנייה של מסת שריר, בהתאוששות מאמצים, והוא גם טריגר טוב מאוד לשריפת שומן, הוא מעודד את הגוף שלנו להשתמש בשומן לאנרגיה, למרות שגם חלבון בעצמו יכול להיות אנרגיה זמינה. חבר'ה, אני יודע שיש לכם שאלות, אנחנו ניתן לזה זמן, תרשמו לעצמכם על דף או משהו, ואחרי זה אנחנו נעלה על הכל. אני מתאר לעצמי שיש על חלבון לא מעט לדבר. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. הוספתי לכם פה לינק למחשבון חשבון יומי, תוכלו להיכנס, לרשום שם את הפרטים שלכם ולקבל איזשהו מספר. יש לנו גם עוד דרך שאנחנו עובדים איתה, תכף שנגיע לסוף אנחנו נדבר עליה, ששם גם תוכלו לקבל בעצם כמות יומית. פחמימה, 40% מהתזונה היומית בהתאם לפעילות הגופנית. והסיפור הזה, אני לא יודע אם אתם רואים את הסימון שלי, אבל בהתאם לפעילות הגופנית הוא בעצם מילת המפתח. פחמימה זה דלק מטאבולי. בעצם מה שהגוף עושה שהוא מקבל את הפחמימה, הוא ירצה להשתמש בזה לאנרגיה או לאגור את זה לאנרגיה עתידית. בסופו של דבר הגוף מזהה את זה ואומר, הנה יש לי דלק, אני יכול לעשות מה שצריך לעשות. אם זה פעילות אינטנסיבית ומהירה, הוא ישתמש בזה בצורה זמינה. אם זה לא, ואני גם במאזן קלורי חיובי, הוא ישמור את זה לשעת חירום, בדרך כלל איפה הוא שומר את זה, כשומן בבטן או במקומות אחרים שאנחנו לא רוצים שהוא ישמור שם, אבל בגדול אנחנו יודעים שאם אנחנו לא פעילים במהלך היום, או פעילים במידה מועטה, כמות הפחמימה שלנו וסוג הפחמימה שלנו חייבים להיות בהתאם. ואני אתן לכם דוגמה קלאסית. אנשים שיושבים, עושים עבודה ישבנית ויושבים הרבה במשרד, אבל הם מתאמנים חזק מאוד, אוקיי? הם מגיעים לאימוני קרוספיט ומרגישים שהם מתאמצים, הם מרגישים שהם עובדים נורא קשה באימון, והם גם חזקים ביחס לקבוצה ומסיימים ראשונים, אוקיי? אבל בסופו של דבר הם מגיעים שעה אחת ביום והם עושים אימון קרוספיט אחד. אם אנחנו מסתכלים על זה, על כל היום שלהם, אנחנו רואים שבתוך כל היום העבודה שלהם, שעה אחת הם היו פעילים בכל שער היום, הם היו או בישיבה או בשכיבה, או בעמידה במקרה הכי קיצוני. זאת אומרת שהם לא פעילים בכלל. אנחנו מזהים בעצם שרוב האנשים, רובנו, לא מייצרים הרבה פעילות גופנית במהלך היום, לא פעילים במהלך היום, ועכשיו אנחנו בסגר, אז כמות הפעילות הגופנית שלנו אפילו יורדת בצורה משמעותית עוד יותר, וזאת עוד נקודה אדומה שאנחנו צריכים לשים לב אליה. עכשיו, כשאני כותב 40% מהתזונה היומית, כן, פחמימה היא עדיין החלק המשמעותי יותר בתזונה. אני יודע שזה נראה לכם מוזר, כי אתם אומרים, רגע, אם אני אוכל הרבה פחמימה, אני אמור לעלות במשקל, זהו, אנחנו עדיין מדברים על המאזן קלורי שלילי כמובן. זאת אומרת, עם כל זה שאני אומר לכם שאתם צריכים לאכול 40% מהתזונה היומית כפחמימה, זה עדיין חייב להיות בהתאם הקלוריה הנכון.
זאת אומרת, אם אתם אוכלים 40% מהתזונה היומית שלכם כפחמימה, אבל אתם במאזן קלורי חיובי, אז אתם תעלו במשקל. אבל אם אתם תאכלו 40% מהתזונה היומית שלכם כפחמימה, ואתם במאזן קלורי שלילי, אתם תרדו במשקל. אבל בנוסף לזה שאתם תרדו במשקל, אתם תרגישו טוב גם. לעומת, אם לא תאכלו את הפחמימה, אתם תרגישו רע. אוקיי? דלק, אנרגיה, אנחנו לא יכולים בלי זה, אי אפשר להימנע מזה. לפחמימה, יש בעצם אינדקס. אינדקס גליקמי זה בעצם איזשהו מדד שבא ואומר לנו כמה מהר אותה פחמימה מתפרקת בגוף. לצורך העניין, אם ניקח לדוגמה, נגיד, סוכריה על מקל מול מלפפון, אוקיי? שניהם פחמימות, במלפפון יש הרבה מים, הרבה סיבים, בסוכריה על מקל יש גלוקוז, שזה סוכר שמתפרק מהר, ולכן ההשפעה של הסוכריה תהיה מהירה, ההשפעה של הסוכריה על הסוכר בדם שלנו תהיה מהירה, לעומת זה ההשפעה של מלפפון תהיה נמוכה, וזה גם חשוב, כי אנחנו פחות פעילים, אז אנחנו לא נרצה לייצר לכל דברים שנדרוש להשתמש בהם לאנרגיה זמינה או בכמות מועטה. זאת אומרת, לפני שניגש לסיפור הזה, פירות, ממתקים, סוכריות וגלידות, וכל הסיפור הזה מן הסתם לא יהיו כל כך בסיפור של האתגר הזה. דוגמה לכמות, גבר 1.70 מטר, 75 קילו, יצרוך בין 180 ל-250 גרם, אתם רואים פה ההבדל בין 180 ל-250, לעומת 1.6 ל-2, יש פה, בין 80 ל-120, הבדלים פה טיפה יותר גדולים, בעיקר בגלל שאנחנו מייצרים פעילות גופנית בצורה נורא שונה אחד מהשני. אני יודע שזה, זה נראה לכם מאוד מוזר, אתה מדבר איתי על גרמים, אתה מדבר איתי על אחוזים, אנחנו נגיע לאפליקציה שאיתה אנחנו עובדים, או לדרך שאיתה אנחנו מנהלים את הרישום, אתם תראו שזה כן אפשרי. צירפתי לכם כאן לינק לחישוב מחשבון פחמימות יומי, תוכלו להשתמש בו כדי לדעת את הצריכת פחמימות היומית שלכם. אני מבקש מכם להיות אמיתיים עם עצמכם לגבי כמות הפעילות היומית שאתם מבצעים, ואני כבר אומר לכם, חבר'ה, אתם לא עושים הרבה פעילות גופנית, במיוחד שירה ואירונית שם שיושבות ובכלל לא מקשיבות לי. אוקיי, מקשיבות. רק בדקתי. מעולה. אז כאן, מחשבון BMR, אמרנו, זה בכלל נגיע לחלק הזה, כל זה מופיע בדף. אוקיי. זה אמור להיות אחרי זה. אוקיי, אנחנו נעבור הלאה. נעבור למאכלים מותרים, ואחרי זה נחזור חזרה לאיך זה מתבצע תכלס. אז רשימת מזונות, יש פה המון מזונות שלא מופיעים, אבל אני חושב שדי ריכזנו את רוב הדברים שאנחנו מכניסים בתזונה היומית שלנו. מה שאני הולך להגיד עכשיו, לכל הדברים שאני הולך להגיד עכשיו יש קלוריות, אוקיי? אז לא לשאול אותי מה משמין ומה לא משמין, זה קלוריות, קלוריות זה קלוריות. אז בואו נתחיל לדבר על זה. בשר על חלקיו, אנחנו מאוד אוהבים בשר, סליחו לי כל הטבעונים וצמחונים, בשר זה דבר נפלא, יש בזה יחסית הרבה חלבון, ויחסית מעט שומן, תלוי כמובן באיזה בשר אנחנו מדברים, וכמעט אפס פחמימה, אוקיי? בארץ אנחנו בדרך כלל אוכלים בשר בקר יחסית באיכות גבוהה, ממה שאני יודע, לא נותנים לפרות תוספים, תרופות, וזה נחמד, לעומת עופות שכן נותנים להם תרופות ומאפיסים אותם, ולכן הודו ועוף לא יהיו במקום הראשון. עכשיו בטח הרבה אומרים, אבל חזה עוף, אז מי שמכיר אותי יודע שאני לא חסיד של חזה עוף, לא הדבר האידיאלי, זה משעמם, זה מעצבן, זה לא, בוא נגיד, הדבר הכי כיפי לאכול, זה יכול להיות נחמד פעם אבל אל תתבססו עליו. הייתי דווקא הולך למקומות אחרים. כשאני מדבר על בשר, זה בשר טחון, איברים פנימיים, כל מה שקשור לבעלי חיים, וכמובן שאנחנו אוכלים. הודו ועוף אמרנו, דגים ופירות ים, אולי הדבר השני בחשיבותו, המאכלים השניים בחשיבותם מבחינת החלבונים, דגים מכילים חלבון איכותי ושומן איכותי, כמובן אנחנו מדברים על דגים טריים, דגים קפואים טיפה פחות, זה קצת קשה להשיג אמנם, אבל אפשר. פירות ים למי שלא אוכל כשר, רק שתבינו, בשרימפס יש כמעט 90% חלבון, אוקיי, זה דבר נפלא. גם קפוא, אבל מי שאוכל כמובן. ביצים, נדבר על זה קצת. ביצים זה החלבון האיכותי ביותר שאנחנו יכולים לאכול, אוקיי? הוא חלבון מלא, זאת אומרת שהוא מכיל בתוכו את כל אבות המזון, אבל בגדול גם אנחנו מקבלים כאן המון חלבון במעט מוצר, ומאוד מאוד נגיש וגם זול, אוקיי? זאת אומרת, הביצה צריכה להיות חלק משמעותי מאוד מהתזונה היומית שלכם, אוקיי? עכשיו, אם אתם שואלים אותי, אני צורך ביום, בדרך כלל בממוצע, בין 4 ל-12 ביצים, אוקיי? רוצה לראות את הפרצופים שלכם פשוט, כן, הנה הפרצופים של הפחד. עכשיו, למה האנשים שאני אומר להם את זה חוששים? כי עשו לנושא של ביצים, עשו לזה איזשהו, הפכו אותו לשטן, אוקיי? מה שבאו ועשו תעשיות המזון, באו ואמרו, אם אתם אוכלים הרבה ביצים, הכולסטרול שלכם יעלה.
אוקיי? אני מתאר לעצמי ששמעתם את זה סבא וסבתא וסיפורים שהיו בעבר. למעשה בשנים האחרונות הפריחו את זה, זה כבר לא קיים. כולסטרול, בעיקר הכולסטרול הרע, אותו כולסטרול שאנחנו מנסים להוריד תמיד, בעיקר עולה ממאזן קלורי חיובי, לאורך זמן, ובעיקר משינויים גדולים ברמות הסוכר שלכם בדם. ככה לפחות מצאו במחקרים האלה. מה זה אומר מבחינתנו? זה אומר שברגע שאין שינויים דרסטיים לכמות הסוכר שיש לי בזרם הדם, ואין שינויים דרסטיים במשקל גוף שלי, זאת אומרת, אני לא עולה בצורה משמעותית במשקל, או יורד בצורה משמעותית גם כן במשקל, אנחנו לא נראה איזושהי עלייה חריגה בכולסטרול LDL. עכשיו, אני לא ממציא שום דבר, אתם יכולים לבדוק אותי, אפילו במשרד הבריאות, אם בא לכם להיכנס, למרות שהם עסוקים מאוד בנושא הקורונה, מדברים על הדברים האלה, אוקיי? כמובן, מחקרים אנחנו לא קוראים בוויינט או בנאנה, בדרך כלל אתרים שמה שנקרא דעת אמיתים, או אתרים שהם ללא פרסומות, הם בעצם נטו מדע, בעצם מצאו את הסיפור הזה של כולסטרול והפריחו את זה, אז התועלות של אכילת ביצים יהיו גדולות יותר מההפסד לאכול ביצים. אבל מה שקורה בהמשך זה שבגלל שאמרנו שאנחנו אוהבים מאוד ביצים, כי יש בהם הרבה חלבון והם מביאים לנו, אנחנו מתחילים להתבסס עליהם ואז גם נמאס מהם. אז אני מדבר על ביצים כל יום, אבל אני רוצה שתעשו את זה מעניין. זאת אומרת, לא כל הזמן את אותה חביתה מעצבנת, אתם מבינים את הסיפור הזה. אנחנו בקבוצת פייסבוק נדבר על מתכונים, ניתן רעיונות, ואנשים ישתפו ארוחות בוקר, ויראו לכם מה הם עושים, יש פה חבר'ה במועדון, אני אומר לכם את זה בניסיון, שיודעים להפוך ביצה קשה לדבר הכי נפלא שיכול להיות, ולעשות לכם את האתגר הזה קצת יותר נחמד, אבל אני כבר אומר לכם שאנחנו נסיים את זה ומחר תלכו לעשות קניות, תבנית גדולה של ביצים זה דבר חכם מאוד, אפילו 2. מעולה, ממשיכים, שומן מהחי. מן הסתם, אם אנחנו אוכלים בשר, אנחנו אוכלים שומן. בדרך כלל בשר יגיע עם שומן. כמה שומן? תלוי מה אנחנו אוכלים. איברים פנימיים יותר שמנים, חלקים מהפרה, כמו למשל אנדריקות או כאלה, קצת יותר שמנים, וחלקים אחרים קצת יותר רזים. קחו בחשבון ששומן זה קלוריות ולא מעט קלוריות, בכל גרם אחד של שומן יש 9 קלוריות, בגרם אחד של פחמימה יש 4, בגרם אחד של חלבון יש 4 וקצת. זאת אומרת, בגרם אחד של שומן אני אקבל כפול 2 ממה שאני אקבל אם אני אוכל חלבון או פחמימה. אז צריך לקחת את זה בחשבון, זה לא חינם מה שנקרא. ירקות את כולם, וכמה שיותר. כשאני מדבר על ירקות, אני מדבר על ירוקים, עליים בעיקר. זאת אומרת, חסה, מלפפון, קייל, כרוב, כל מה שהוא ירוק עם סיבים הוא נפלא בשבילנו, ואני רוצה שתאכלו ממנו הרבה, אוקיי? למה אנחנו רוצים לאכול ממנו? קודם כל גורם לשובע. הסיבים התזונתיים שיש בירקות גורמים לנו לשובע, ואל תגידו אני אוכל סלט ומיד אחרי זה אני רעב, כי זה אומר שאתם אוכלים מעט סלט. תאכלו הרבה סלט, אתם תתפוצצו, אני מבטיח לכם את זה. אז בעיקר הירקות האלה, אין לאכול גם ירקות בצבעים אחרים. קחו בחשבון שהעגבניה זה פרי, וכל האדומים וכאלה מכילים יותר פרוקטוז ויותר סוכר, ולכן הכמות קלוריות שלהם תהיה קצת יותר גבוהה. אם אני אגיד לכם אם זה דרסטי, בואו נגיד שאם תאכלו פלפל אדום או עגבניה, הכמות קלוריות שיש בעגבניה או בפלפל, בהשוואה נגיד לאיזשהו ממתק או בפלה או שוקולד או כל דבר אחר, היא מינורית ולא משמעותית, ולכן אנחנו לא מפחדים מהם יותר מדי. בדרך כלל אנשים שעושים את האתגר הזה, בדרך שהם מוצרים מהמכולת הביתה, הם מוצרים אצל הירקן, לוקחים ארגז ענק, מפוצצים אותו בירקות, שמים את זה ליד הביצים באוטו ונוסעים הביתה, אוקיי? זה הסיבוב שאנחנו עושים. אז ירקות אנחנו מאוד מאוד אוהבים. כמובן גם ירקות קפואים וגם ירקות להקפצה. אוקיי, אחלה. שמנים מהצומח. מה זה שמנים מהצומח? כל מה שמופק בכבישה קרה. כבישה קרה אומר, לא במכונות, לא בתעשייה. איך עושים שמן זית? שמים אבן, מסובבים, שמן. איך עושים שמן סויה? אף אחד לא באמת יודע, גם אני לא יודע, אבל אני יודע שזה בדרך כלל באיזושהי מכונה, אולי אריק יודע, לא? אריק אמור לדעת. אבל בגדול, זה בדרך כלל במכונה, זה בדרך כלל מתועש, חיממו את זה, קיררו את זה, עשו עם זה כל מיני תהליכים שהם לא התהליכים האידיאליים, ולכן השמן לא איכותי, הוא גם זול מאוד. זה שזה זול זה גם מדליק תנועה, שמן זית יקר מאוד. כל הדברים האלה הם בעצם שמים לנו תמונה של כמה אנחנו לא רוצים לאכול שמנים שמופקים בכבישה חמה, וכמה אנחנו רוצים, כן, שמנים בכבישה קרה. זאת אומרת, שמן קוקוס, שמן זית, שמן אבוקדו, חמאה, אוקיי? חמאה, כן, מה ששמעתם. בי, שזה חמאה מזוקקת, בעצם חמאה שחיממתם. פספסתי משהו? יש גם שמן ענבים לדעתי, אבל לא יודע כמה אנשים משתמשים בזה, אבל בגדול כל שמן שמופק בכבישה קרה, אוקיי? הלאה, אנחנו ממשיכים. אז החבר'ה האלה הם מאכלים מותרים, כמו שאמרנו, גם בהם יש ירקות, אבל הם חבר'ה שאנחנו רוצים לראות יותר בתזונה היומית שלנו. הלאה, מאכלים מותרים במידה. מה המידה? אתם תצטרכו לעשות את המידה הזאת, אנחנו נדבר על זה בהמשך, וגם דיברנו על זה קצת לפני זה.
פירות לפני ואחרי אימון, אוקיי? אנחנו לא מתאמנים הרבה, אבל כן כשאנחנו מתאמנים, אנחנו נרצה לאכול פרי לפני ולאכול פרי אחרי, אוקיי? למה אנחנו עושים את זה? כדי שיהיה לנו אנרגיה לפני פעילות הגופנית, פחות קריטי לפני, תכלס יותר קריטי אחרי, אבל עדיין, כדי שנוכל לסדר חזרה את מאזן הסוכרים בדם שלנו אחרי פעילות גופנית, כי התאמנו, אז הגוף ישתמש באותו סוכר לאנרגיה, אנחנו רוצים להחזיר חזרה את רמות הסוכר לצורה תקינה, כדי שנוכל להמשיך לבצע פעילות גופנית ולהתאושש ממאמצים בצורה טובה. פירות זה ממתקים רק מהטבע, אוקיי? זה ממתק לכל דבר, זה בדיוק כמו לקחת סוכריה, לקנות סוכריה או גלידה או כל דבר, אמנם כמות קלוריות קצת יותר קטנה, אבל עדיין זה מבחינת הגוף, סוכר לכל דבר, ממתק לכל דבר, זה יכול להיות טוב בזמנים מסוימים, לא רוצה יותר מדי לאכול תמרים מול הטלוויזיה, אוקיי? זה לאו דווקא דבר חכם לעשות, אבל כן, לאכול תמרים לפני האימון או אחרי האימון יכול להיות דבר קצת יותר טוב. הלאה, אגוזים וזרעים, ורשמתי כאן טחינה בעיקר, כי זה בעיקר מה שאנחנו אוכלים. אז אגוזים וזרעים נתפסים כמזון מאוד בריא, אוקיי? תמיד הם מופיעים לנו כשומן איכותי בפרסומות, בכל מקום, ממליצים לנו לאכול אגוזים ולך לאכול. זה נכון, בהחלט אנחנו צריכים לשלב אגוזים בתזונה היומית שלנו, אבל אנחנו צריכים לשלב אותם בכמות ממש ממש קטנה. כמו שאמרתי, בשומן יש הרבה קלוריות, ובאגוזים יש כמות קלוריות מאוד גבוהה, אוקיי? בכמות קטנה מאוד של אגוזים, ולכן הדרישה היומית שלנו תהיה קטנה בהתאם לכמות השומן שמותר לנו לאכול. אם אתם מצליחים לשלב במהלך היום כשומן איכותי, אגוזים וזרעים, פצצה, אם לא, אתם יכולים לקבל את השומן שלכם גם בעצם עם החלבון, יכול בשר קצת יותר שמן, או מהשמנים כמובן, משמן הבישול שלנו, שדיברנו עליו מקודם. טחינה זה בעצם השומן השכיח ביותר שאנחנו משתמשים בו הכי הרבה במהלך היום, העניין הוא שהוא גם הכי מסוכן. כמות האנרגיה שיש בו היא גבוהה בדיוק כמו באגוזים, רק שזה בנוזל וזה נוח, ולכן אני ממליץ לכם לעשות טחינה מדוללת במים, ולדלל אותה יחסית כמה שאפשר, לשים לימון, לשים שום, לעשות אותה כמה שאפשר טעימה, כדי שאתם תוכלו להשתמש בכמות יותר גדולה, ולא להרגיש שאתם בדיכאון, אבל קחו בחשבון שביום ממוצע, כמובן אם אני אוכל בצורה סדירה במהלך היום, שומן בצורה סדירה במהלך היום, אנחנו מדברים על משהו כמו כפית או שניים למתאמן, של טחינה גולמית כמובן. אז אם תהפכו את זה לנוזלית, זה לא יוצא כזה הרבה. הלאה, קפה שחור או אספרסו. אז אנחנו שותים הרבה קפה, יחסית ישראלים אוהבים קפה. למזלנו, גם אני רכשתי לא מזמן מכונת קפה, וזה דבר נפלא, אנחנו יכולים לשתות אספרסו וזה אחלה, אבל גם קפה שחור זה נפלא. גדול, כל קפה שהוא לא מעובד, ומגיע בצורתו הטבעית, מה שנקרא, אנחנו נרצה לצרוך ממנו קצת יותר, נס קפה קצת פחות, קפה יותר מעובד, וכמובן הוא בדרך כלל מגיע עם חלב, והוא בדרך כלל גם מגיע עם סוכר. אז סוכר אנחנו תכף נראה שהוא לא בסיפור, נכון? וחלב אנחנו בעצם רוצים בעיקר עם אחוז שומן גבוה וחלבון גבוה, ולכן אנחנו נרצה לצרוך מעט חלב רגיל. מי שאוהב את הקפה בוקר שלו עם חלב, אין שום בעיה עם זה, תעשו את זה. אל תשתו הפוך יותר מדי במהלך היום, סתם סבינו לצורך העניין, בכוס קפה הפוך יש בערך 60 קלוריות. אני יודע שזה לא נשמע לכם הרבה, אבל זה מבאס שאתם רוצים לאכול משהו טעים באספרסו, הפוך הזה הרס לכם את זה. מעבר לזה שבסופו של דבר המטרה של קפה היא לעורר, זה גם צריך להיות טעים, אבל זה לא צריך להיות טעים כל פעם, אוקיי? זה צריך להיות, לעשות את העבודה שלו. אז תלכו לכיוון האספרסו, תלכו לכיוון השחור, והכל יהיה בסדר. אפשר לשתות קפה כמה שרוצים ביום, זה עניין של הסתגלות, אוקיי? קפאין בעצם עוזר לנו להתעורר, מרחיב את כלי הדם ומעלה את דופק הלב שלנו, ועוזר לנו לבצע פעילות בצורה טובה יותר, וזה דבר נפלא. ולשתות הרבה קפה, אתם פשוט תצטרכו להסתגל בהמשך. זאת אומרת, אם אתם עכשיו שותים באופן קבוע 3 כוסות קפה, ואתם משיגים תוצאה מסוימת, בהמשך אתם תצטרכו כנראה יותר קפה כדי להשיג את אותה תוצאה. אני שותה ביום בממוצע בין 8 ל-10 כוסות קפה, וחבר'ה, אני בחור נורמלי בסך הכל, מי שמכיר אותי יודע שאני יחסית נורמלי. אוקיי, אז זה לגבי קפה. קטניות, עכשיו, סליחה, אבקות חלבון, אוקיי, אנחנו ניגש לאבקות חלבון לפני זה, למרות שיש הרבה על מה לדבר על אבקות חלבון. להגיד לכם שאני מת על אבקות חלבון, ברמה הבסיסית, אם הייתי יכול למנוע את השימוש באבקות חלבון, הייתי עושה את זה. בתכלס, חבר'ה שאני עובד איתה, בדרך כלל אומרים שזה סוגר להם פינה בצורה טובה. זה מגיע בצורה של אבקה, זה בדיוק שנייה להכין את המנה שאנחנו רוצים, וזה נותן לנו כמות חלבון יחסית טובה ואיכותית מאוד, אוקיי? איכותית, אי אפשר לזלזל בזה. אבקות חלבון בדרך כלל מגיעות עם מה שנקרא מי גבינה, אוקיי? מי גבינה, זה התמצית של החלבון שמגיע מהחלב, זה חלבון איכותי מאוד, חלבון מלא, וטוב. הבעיה עם אבקות חלבון זה ההרגל, אוקיי? ברגע שאנחנו מתרגלים לשתות את השייק הזה כל צהריים, כל ארוחת ערב או כל לא יודע מה,
ברגע שהוא לא יהיה, אנחנו נפספס את כמות החלבון היומית שלנו, ואז אנחנו יכולים לפגוע בעצמנו, או לפגוע בתהליך שלנו, ולכן אני לא רוצה להתבסס עליהם יותר מדי. אם אתם רואים שאתם לא מצליחים להגיע לכמות החלבון היומית, ואין לכם שום אופציה אחרת, או היום שלכם מאוד מאוד פעיל, ואתם לא יכולים לעצור פתאום ולשתות ולאכול חלבון, אז זה יכול להיות פתרון נוח. אוקיי? אני לא מחייב אתכם להשתמש בזה, אני לאו דווקא ממליץ לכל אחד להשתמש בזה, והייתי רוצה שתתייעצו איתי דווקא אולי בהמשך, אם באמת אתם רוצים לשלב את זה בתוך האתגר הזה. קטניות, אנחנו מדברים על שועית, אנחנו מדברים על דתשים, אוקיי, מצוינים לנו בגדול, אחלה של מזונות, כמות חלבון יחסית גבוהה, אמנם לא חלבון מלא כמו ביצה, אבל חלבון איכותי, אבל גם פחמימה ושומן באותו מזון. זה משהו שצריך לשים לב אליו, זאת אומרת, כשאנחנו אוכלים קטניות במקביל למנת הפחמימה שלי בצהריים, לפעמים יכול קצת לפגוע בי ולעשות לי קצת בעיות, ולכן אנחנו נתייחס לקטניות, כמו שאנחנו מתייחסים לתפוח אדמה, כמו שאנחנו מתייחסים לבטטות, לשאר השורשים ולדגנים, בעצם אנחנו נשתמש אליהם כפחמימת המבושלת שלנו, אבל אני כן ממליץ לשלב במהלך היום, בעיקר שועית וחומוס ואנשים, להשרות אותם, זה נפלא, קצת מוריד את הרעלנים שלהם, ולבשל גם יכול להיות טוב. כמובן, אם אתם צמחוניים או טבעוניים, אז זה יהיה ה-go-to שלכם בנושא החלבון, ובעצם בתחליף חלבון העיקרי שלכם. אוקיי. כל החבר'ה האלה, חוץ מהמוצרי חלב, כל החבר'ה האלה, הם בעצם האנרגיה, הפחמימה, לא זה, התפוח אדמה, הבטטות, שאר השורשים, הדגנים, הם בעצם האנרגיה היומית שלנו, בדרך כלל מגיעים בצורה מבושלת לצד ארוחת הצהריים שלנו, או לצד ארוחת הערב שלנו, והם בעצם החבר'ה שאנחנו הכי אוהבים, הם טעימים לנו, הם מוצאים לנו טוב, תפוח אדמה זה כיף, בטטה זה טעים, אפילו אורז זה נחמד, שיבולת שועל יש אנשים שיגידו שהם מאוד מאוד אוהבים וזה סבבה, אבל כמו שאמרנו, התזונה היומית שלנו, פחמימות, צריכות להיות 40% מהתזונה היומית, וגם יש לנו איזושהי הכוונה של גרמים, אנחנו יודעים שאנחנו לא יכולים לחרוג ממנה, ולכן הכמויות שלהם חייבות להיות במידה, והן חייבות להיות גם בהתאם לפעילות הגופנית היומית שלי. אנחנו לא נגד תפוחי אדמה, אנחנו לא נגד פסטות, אוקיי? אנחנו לא נגד לחמים, זה לא שהם איזה רעל, ממש לא רעל, אוקיי? פשוט מזונות בעייתיים מבחינתנו, אנחנו גם רשמנו אותם כאן, הם בעייתיים מבחינתנו בעיקר בגלל שאפשר לאכול הרבה מהם, ואז אנחנו בעצם מכניסים הרבה קלוריות, אוקיי? אז אנחנו רוצים בעצם להישאר פה באיזושהי מסגרת של כמויות, זה החלק המשמעותי ביותר מבחינת השורשים שלנו והמילנים שלנו. אוקיי, ממשיכים הלאה, מוצרי חלב בעלי חלבון, כמות חלבון גבוהה ואחוז שומן גבוה. אני מתייחס לדברים בעיקר לא מעובדים, אוקיי? חבר'ה, חלב פרה מגיע עם אחוז שומן מאוד גבוה, בדרך לשם משנים לו את אחוז השומן, וזה אומר שהוא מעובד. לא סוף העולם, פשוט משהו שהיינו רוצים קצת להימנע ממנו. לכן אם אתם כן הולכים לצרוך מוצרי חלב, תנסו לקבל כאלה שאחוז השומן שלהם יחסית גבוה. זאת אומרת, נגיד גבינה צהובה אתם רוצים, אל תיקחו את הדלת שומן עם האחוז שומן או 5% שומן, תיקחו אחת עם אחוז שומן גבוה, 28 או 30 או משהו בסגנון הזה. ההבדל בקלוריות יכול להיות משמעותי, אבל בוא נגיד שהוא לא יהרוס לכם את כל האתגר הזה, כי אני בטוח שאתם לא תפרקו קופסה של גבינה צהובה ורק כמה פרוסות בודדות, בתקווה כמובן. אבל במוצרי החלבון יש עוד דברים טובים, כמו למשל היוגורטים החדשים שכל חברה היום מייצרת, בעלות כמות חלבון מאוד מאוד גבוהה, יוגורט של 20 גרם, 25 גרם, 28 גרם, אני כבר רואה, וזה מצוין, בעצם פתרון מאוד מאוד קל ונוח לקבל כמות חלבון גבוהה, במנה קטנה, בזולה, גם מבחינת קלוריות היא זולה, גם מבחינת כסף היא זולה, וזה נחמד מאוד, זה חיקוי של האמריקאים, אוקיי? מי שמכיר אותי כבר יודע שאני ראיתי את הדברים האלה בארצות הברית לפני 7 שנים, מכרו בכל מקום יוגורטים עשירי חלבון וחטיפי חלבון בכל סופר, אנחנו קצת מאחורה בסיפור הזה, אבל הנה כמה זה הגיע, וכבר היום אנחנו רואים בכל סופר, בכל חנות, בכל קיוסק, מוכרים חלבון בכל מיני מוצרים שונים, כי הבינו בעצם את המשמעות של זה, לכן כן הייתי רוצה שתשלבו יוגורטים עשירים בחלבון בתזונה היומית, בדרך כלל סוגר פינה, זה אחלה של דבר, זה יופי טוב. מעולה, נעבור לחבר'ה הפחות, היותר כיפים, אבל בוא נגיד פחות באתגר הזה. מאכלים בעייתיים, כמות מועטה אם בכלל. אז חבר'ה שעשו איתי אתגרים קודמים, יודע שעשינו פעם אתגר פלאו, באתגר פלאו אנחנו סטריקט מאוד, לא אוכלים סוכר, אפילו לא ביס מסוכר, לא נוגעים בשמן תעשייתי, אפילו לא ביס,
כלום. לא מת על זה, אוקיי? לא מת על זה, כי אני לא אוהב את הלא הזה, את החד הזה. אני לא רוצה שהסוכר יהיה דומיננטי בתזונה היומית שלכם, אבל לא יקרה כלום אם הוא כן יהיה בשילוב ביום שלכם, אני גם אגלה לכם סוד, יהיה לכם מאוד מאוד קשה למנוע את זה. אנחנו אוכלים המון המון מזונות מעובדים, קשה קצת להיבדע והכל, ואנחנו נקבל סוכר מהלך היום, גם אנחנו רוצים וגם אם לא. לא מדבר על סוכר בתור פחמימה, סוכר של חלב, סוכר מירקות או סוכר מפירות, אני מדבר כרגע על סוכר מוסף, כל מה שמוסיפים לנו למזונות שאנחנו קונים, נרצה להמעיט בו, נרצה לקבל אותו בכמות קטנה, אם בכלל, אוקיי? זה ברור לנו. דבש וסילן, החבר'ה האלה הם מסוכנים לנו, הם נתפסים כאיזה משהו בריא, ובדרך כלל אנחנו נוטים להשתמש בהם די הרבה. אני הייתי רוצה להשתמש בהם יותר בבישולים ופחות באכילה ישירה, אוקיי? בבישולים אנחנו נרגיש מעט את ההשפעה שלהם, באכילה ישירה הם מכילים הרבה קלוריות, בעיקר מפחמימה, וזה בעצם מדמה לנו את הסיפור הזה של פירות. זה פרי שפירקו אותו, אוקיי? ולכן הוא משפיע עלינו יחסית מהר, על סוכר בדם יחסית מהר, וגם אפשר לצרוך ממנו בכמות גדולה והוא מסוכן. גם הרטבים למיניהם נכנסים לסיפור הזה, קטשופ, מיונז, קצת פחות, אבל עדיין בסיפור הזה, צ'ילי, רוטב אלפאי, כל הרטבים מסלט, כל האלה שבבקבוקים, אתם תראו שם סעיף ברכיבים שנקרא סירופ גלוקוז, סירופ פרוקטוז, עמילן תירס מעובד, זה מילים אחרות לסוכר באיכות ירודה, ובדרך כלל גם אתם תראו שכמות הפחמימה באותו מוצר תהיה גבוהה מאוד ביחס לשומן וביחס לחלבון, ולכן אנחנו רוצים להימנע מהם. אני חולה על קונדימנטים, אני בכל ארוחה כמעט קטשופ או זה, וזו מחלה שלי מילדות, ולמדתי שאני לא רוצה להוריד לי את זה מהתפריט, ולכן אני מוותר על דברים אחרים ושם בכמות מועטה, כדי שאני ארגיש טוב עם עצמי, ועדיין נקבל טיפה קטשופ ליד השניצל ביום שישי, ולא קרה שום דבר, לא קורה כלום, אבל אם אתם עכשיו מטביעים את השניצל בתור הקטשופ, אז חבר'ה, לא, אוקיי? אז זה לגבי רטבים. אלכוהול. נוביגוד, יש פה חבר'ה רוסים, נוביגוד עוד מעט, אם מרקים היה פה, היה אומר לי, אין, מה אתה אומר לי אלכוהול, אין מצב, אבל מזלנו, וגם למזלכם, לא יהיה נוביגוד כמו בכל שנה, ולא יהיה סילבסטר כמו בכל שנה, וזה אולי חיובי בנושא הזה, זה אומר שאתם תצרכו יחסית מעט אלכוהול, אבל יש לנו פה מתאמנים לא מעט שאוהבים את הכוסית וויסקי שלהם, ולא אוהבים את הבירה בסוף שבוע או משהו בסגנון הזה, ואני לא כזה נגד, בוא נעשה קצת סדר בדברים, אוקיי? בוא נגיד, בכוסית אחת של אלכוהול כמו וודקה או ליקר כלשהו, בוא נגיד, בהשוואה לאלכוהול אחר, אנחנו מדברים על משהו כמו 2 או 3 כוסות בירה, 2 או 3 כוסות יין, זאת אומרת, כמות האלכוהול שאני אוכל לשתות אם אני אצרוך ליקרים שונים או וודקות למיניהם, תהיה מאוד מאוד נמוכה בהשוואה אם אני אשתה למשל בירות או יין. אז אם אנחנו כן הולכים לכיוון של היין, בואו נלך לכיוון, של אלכוהול, סליחה, בואו נלך לכיוון של היין, אוקיי? אם כבר לכיוון יין אדום למשל, יין אדום גם עשיר בנוגדני חמצון, אז זה דבר נפלא, זה גם עושה לנו הרגשה טובה, ייתן לנו להרגיש כאילו אנחנו שוברים שגרה ועושים משהו שהוא טוב לנו, אז אני כן רוצה שתשתו כוס יין אדום כל יום אפילו, אם אתם רוצים, ובסילבסטר אנחנו נחרוג ממנהגנו ואפילו נאשר 2 כוסות, אוקיי, לא לעוף, כן, לא בקבוק ולא כלום, ולא כוס של חצי ליטר או כוס של ליטר, כן? כוס יין נורמלית, אני אומר את זה גם כי יהיו פה אנשים שתפסו אותי גם על הקטע של הכוס או 2, אז לשים לב גם על הסיפור הזה, אבל אלכוהול, חבר'ה, זה לא משהו שאנחנו רוצים לצרוך, בגרם אחד או במיליליטר או בגרם, אני לא זוכר בדיוק, אבל אין השוואה בכמות האנרגיה של הפחמימה מאלכוהול, מול אנרגיה של פחמימה שמגיעה נגיד לא יודע, תפוח או משהו, אוקיי? אנחנו נקבל, גרם אחד של פחמימה מתפוח, אנחנו נקבל 4 קלוריות, וגרם אחד של קוהל, שהוא הפחמימה שנמצאת באלכוהול, אנחנו נקבל 9 קלוריות. אז אפילו יותר, ובדרך כלל גם הגוף לא נוטה להשתמש בזה לאנרגיה, הוא נוטה לאגור את זה. קיצור, לא צריך להסביר לכם, אלכוהול לא יהיה יותר מדי ב-30 יום האלה, אמרנו, החריגה הזאת של הנוביגוד/סילבסטר. ממתקים, לא צריך להרחיב בסיפור הזה, מן הסתם לא יהיו בתוך האתגר הזה, ובאמת אני אומר לכם, חבר'ה, קחו את ה-30 יום האלה, יענו בקטע של אני לא הולך לאכול כלום, אפילו לא ביס מהעוגה של הילד, אפילו לא יודע מה, שאריות של כלום, שום דבר, אנחנו נמנעים מזה, אנחנו נהיה חזקים, אנחנו נגיד לא, אנחנו נמצא לנו פתרונות אחרים, כדי לא להתפתות למתוקים האלה, ואנחנו לא נכניס אותם בתפריט שלנו למשך 30 יום. אחרי 30 יום, אנחנו נוכל לשלב אותם ונבין מה המשמעות של לאכול אותם.
שמנים מעובדים, דיברנו עליהם, בעיקר קנולה כתוב כאן, כי זה קצת יותר שכיח, אבל גם שמן סויה, כל השמנים האחרים הזולים יותר. אחלה, דגנים מעובדים, לחמים, תירס, אוקיי, אנחנו מדברים בעיקר על כל משהו קמח, קמחים למיניהם וכאלה, אנחנו רוצים לאכול מעט מהם, אנחנו יודעים שדגנים, כמו שאמרתי מקודם, אפשר לאכול הרבה, ואז אנחנו מקבלים הרבה קלוריות. מעבר לזה שמזונות מעובדים, יש בהם גלוטן, שהוא חלבון, שעלול לגרום לבעיות לאנשים מסוימים. בוא נגיד שלא היינו רוצים שהם יהיו המנת הפחמימה העיקרית שלנו, אמרנו, אנחנו רוצים שהתפוח אדמה, הבטטות, שורשים ואורז יהיו עיקר הפחמימה היומית שלנו. אם יצא לנו ולא, באמת לא הסתדר לנו, אכלנו לחם במקום או פסטה במקום, אין שום בעיה, זה בסדר, זה לא יכול להיות קבוע, זה לא יכול להיות בכמות חורגת ממה שמותר לי, זה עדיין חייב להיות באותה כמות כמו שהאם הייתי אוכל עכשיו אורז, או תפוח אדמה או בטטה, ובגלל זה אנחנו נצטרך לשים לב, אתם תראו שכמות המזון שתוכלו לאכול ביחס לאורז או תפוח אדמה תהיה קצת יותר נמוכה, וזה מבאס, אז תנסו להימנע מזה כמה שאתם יכולים, והנה כמובן מוצרי האטריות, דגנים, פסטות, צמחים, והמילנים למיניהם. סויה, צמחונים טבעוניים, זה יהיה גם החלבון שלכם, אני כתבתי אותו כאן בכמות מועטה, כי הוא לא החלבון שהייתי רוצה להתבסס עליו. אם אתם לא אכלנים גדולים של בשר, דגים ועופות, זה גם צריך לעבור מקום, זה בעצם יעבור מכאן לרובליקה הראשונה, אבל בגדול, שתדעו לכם, סויה, מהסויה עצמה, כמו פולי סויה טבעיים, עובר אינדוס, כדי שיוכלו לייצר כמות גדולה, כדי שהיא תוכל להיות טעימה, כדי שזה יהיה זול לייצור, ולכן זה מזון מעובד, ואנחנו רוצים לצרוך ממנו בכמות מועטה אם בכלל, אבל אני חוזר ואומר עוד פעם, יש בו חלבון, ולכן אנחנו, אם אנחנו צמחונים או טבעונים, אנחנו נשלב אותו גם בתזונה היומית שלנו. מגניב. אז אני עובר דווקא לפה, לאיך זה מתבצע. אז איך אנחנו מתקדמים הלאה מפה, וזה מה שנקרא ה-money time, זה הכי חשוב, אוקיי? אנחנו מורידים אפליקציה שנקראת MyFitnessPal, אוקיי? MyFitnessPal זאת האפליקציה הטובה ביותר היום בשוק לניהול יומן אכילה, אוקיי? זאת אפליקציה של Under Armour, אתם תראו כזה סימן של Under Armour. בעצם מה שהיא נותנת לי אפשרות לקבל כמות קלוריות יומית בהתאם למטרה שלי ובהתאם לנתונים הגופניים שלי, וגם היא נותנת לי אפשרות לראות מה המקרונוטריאנטים הנכונים מבחינתי, בהתאם לתזונה שהגדרנו, בהתאם ל-30-40-30 כמובן. בעצם היא תגיד לי גם במהלך היום, כשאני אמשיך להזין לה את כל המזונות שאני אוכל, איפה אני נמצא ביחס למטרה שלי, וזה דבר נפלא, זה כלי מדהים. הבעיה היא שהוא דורש קצת הבנה טכנולוגית, ואנחנו כרגע במפגש עם הרבה אנשים, לכן לא אוכל לעבור גם על האפליקציה עצמה, אני אחפש איזשהו סרטון הסבר לעלות לקבוצה בפייסבוק שיכול לעזור לכם, אבל אני אומר לכם מניסיון, אם אתם משחקים קצת באפליקציה, אתם תקלטו אותה, בסך הכל זה אנגלית, זה לא מסובך, וכמובן אמרתי, אנחנו נעזור לכם בזה כדי שתוכלו להשתמש בה. אם אתם לא רוצים בכלל ונגד הסיפור הזה, אני מאוד ממליץ לנהל יומן אכילה. זאת אומרת, ממש לרשום במחברת כל דבר שאכלתם, לא רק מה אכלתם, אלא כמה אכלתם, ומתי אכלתם, ואיך אכלתם, וכל מה שצריך לדעת. הלאה, שוקלים ומודדים כל ארוחה. אוקיי, אמרנו, אנחנו נכנסים לאתגר. אם חשבתם שהחיים יהיו קלים עכשיו, לא. זה לא איזה משהו בקטנה, ותצטרכו להתאמץ בשביל זה, ואם תעשו את זה, אז יהיו לכם תוצאות טובות יותר. אני מדבר על שוקלים ומודדים, משקל מטבח, לקנות מחר, אוקיי? חשוב להלאה. אתן לכם אינדיקציה של כמויות, אתם תקבלו את הכאפה של החיים שלכם, אני מבטיח לכם. אתם תתחילו למדוד את המזונות שאתם אוכלים ביום-יום, ואתם תראו שאתם בדרך כלל לא בכיוון, אלא אם כן כבר עשיתם את זה בעבר. לרוב האנשים, ברגע נכנסת מדידה של כמויות, הם פתאום מזהים שזה לא מה שהם חשבו, ובעצם נותן להם איפוס טוב מאוד, ולכן אני ממליץ, אם לא במהלך אפילו כל ה-30 יום, רק בשבוע הראשון גם יכול להיות טוב מאוד, כדי שתוכלו לקבל אינדיקציה טובה של מה נכון ומה לא נכון, וגם מעבר לזה, אם אתם עובדים עם ה-MyFitnessPal אתם תכניסו כמויות, והוא ירצה את הכמויות המדויקות, ואם אתם תכניסו כמויות מדויקות, אתם לא תרגישו קלולס, אתם תרגישו שהכל מתחבר קצת יותר טוב. אז אני מאוד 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 ממליץ להשתמש במשקל מטבח בתוך המדידות שלכם. קחו בחשבון שאם אתם אוכלים מזונות מבושלים, שאתם בישלתם או שהבאתם מבחוץ, אז צריכים גם לחפש אותם בצורה נכונה באפליקציה, וגם המדידה והשקילה שלהם צריכה להיות טיפה אחרת. נדבר אולי על זה בהמשך, אולי.
אוקיי, מזינים לאפליקציה, מתעדים ביומן, כמובן. מקפידים לצרוך את כמות הקלוריות היומית, הדרושה, ואת כמות אבות המזון בצורה מאוזנת. מן הסתם, אמרנו, האפליקציה תגיד לנו מה הקלוריות שאנחנו צריכים, אנחנו נצטרך להגיע אליה, וכמובן אנחנו נצטרך לסמן וי על כמות המקרונוטריאנטים בהתאם למטרות שלנו, בעיקר, כמו שאמרנו, על כמות החלבון היומית שלנו, ולראות שאנחנו מגיעים למטרה במקום הזה. מתעדים את האוכל בתמונות. למה אנחנו מתעדים את האוכל בתמונות? ואני מדבר איתכם ברמה של לצלם כל דבר שאתם אוכלים. כמה סיבות. סיבה ראשונה, לקבל מעקב טוב יותר של האוכל שלכם. זאת אומרת, בנוסף ליומן, בנוסף למייפיטנספל, עוד איזשהו מקום שאתם, יש לכם שמירה של מה שאכלתם במהלך היום, אם עכשיו איבדתם חוט מחשבה ואתם לא זוכרים מה היה בבוקר, יש לכם תמונה, נכנסים, רואים, הכל טוב. דבר שני, לקבל הבחנה נכונה. מה הכוונה? אתם תתחילו לעבוד עם המייפיטנספל ותתחילו להזין כמויות, לפעמים דברים לא יראו לכם הגיוני, או לצורך העניין אתם חורגים מהמטרה, לא מגיעים אליה ולא מבינים למה, ומנסים להבין את זה. בדרך כלל התמונות האלה אומרות לנו המון. יש טעות בהזנה של כמויות, אנחנו נראה את ההבדל בתמונה, אני יכול, בתור בעל מקצוע, אני יודע לזהות את זה בצורה טובה, ואני בטוח שאתם בעצמכם תוכלו לשים לב לזה, וזה ייתן לכם אולי קצת אינדיקציה וקצת, אפשרות לסדר את הכמויות בצורה קצת יותר נכונה. אז חשוב מאוד לצלם ולתעד את כל מה שאנחנו אוכלים במהלך היום. אני אומר לכם, אפילו ברמה של הכוס קפה. נשקלים ונמדדים כל יום ראשון על קיבה ריקה. אז השקילה, המשמעות שלה היא לראות רק שאתם בדרך למטרה שלכם. המספר הוא לא פונקציה מבחינתנו, כי הוא לא תמיד מדויק. קודם כל, השקילה חייבת להיות בהתמדה קבועה. זאת אומרת, אם אני נשקל כל יום ראשון בבוקר, אחרי שירותים, לפני שקפה, לפני אוכל, שבוע הבא אני אשקל בדיוק באותה צורה. שום דבר לא משתנה. ברגע שזה ישתנה, אם אני עכשיו נשקל בצורה שהיא לא דומה, התוצאות יהיו טיפה שונות, זה יכול לגרום לכם להרגיש כאילו אתם לא במקום שאתם רוצים. אז אני רוצה שהשקילה תהיה שווה וביום ראשון. לא נשקלים על בסיס יומי, אוקיי? אין לזה שום תועלת, יהיו שינויים גדולים מיום ליום, ולפעמים אפילו שינויים שיכולים לעשות לכם קצת באסה, או לא יודע מה, והם לאו דווקא נכונים, אוקיי? אז אנחנו רוצים להימדד כל יום ראשון, וגם זה אנחנו לוקחים בערבון מוגבל, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שהתהליך הוא 30 יום, ואנחנו נרצה לראות איפה אנחנו בנקודת ההתחלה, ואיפה אנחנו בנקודת הסוף, ולראות אם זה תואם למטרה שלנו. אוקיי, הערות נוספות לגבי תזונה. ללא חומרים משמרים למיניהם, מעצבים, צבעי מאכל, מונוסודיום, גלוטמט, כל השאר, כל מה שיש אי, אנחנו לא אוכלים. אני דיברתי על זה בהרצאה הקודמת שלי של התזונה לגבי אי. אני לא יודע מי היה כאן מהאתגר הזה, אבל במפגש הקודם, אבל חומרים משמרים, כל ה-E202 וכאלה, הם חומרים משמרים טבעיים. עכשיו, כל מזון, משהו שאני אוכל, שאתה מוסיף לו אות לפני זה במספר, זה קצת מלחיץ, ואוטומטית הוא אומר, זה נראה, זה טוב, זה לא טוב, זה מלחיץ אותנו, ובסופו של דבר, החומר משמר הזה יוצר במעבדה. הסיכוי שמשהו לא טוב יצא ממעבדה, אישור FDA, אישור של מינהל התרופות והמזון האמריקאי, נמוך מאוד אם לא אפסי. אם אנחנו כרגע מקבלים חיסונים של קורונה, זה קלאסי, ה-FDA לא מאשר סתם דברים. אם יש לנו מזונות שכתוב עליהם, חומרים משמרים שכתוב E, אתם רואים אותם, רוב הסיכויים שהסיכוי שהם יפגעו בהם יהיה נמוך, אבל תמיד יש מעבר לזה, והמטרה שלנו עם האתגר הזה היא להיות מאוד סטריקטיים ולהיות קפדנים, ולכן אנחנו נרצה גם להימנע לחבר'ה האלה לפחות ב-30 יום האלה. בלי ממתקים ופינוקים, סליחה רגע, אני חוזר חזרה אחורה. לגבי זה, איך אנחנו בודקים, השארתי לכם כאן תרשים זרימה, שאיתו אתם תלכו לסופר אם תרצו, ותוכלו בעצם לזהות מאכלים מסוימים, אם זה טוב לנו או לא טוב לנו, אם זה מעובד, אם זה לא מעובד, וכל הסיפור הזה של אי או חומרים משמרים. אוקיי, בלי ממתקים ופינוקים למיניהם, כמו פנקקים, עוגות, מאפים, סבבה. אוקיי, די ברור, דיברנו על זה גם מקודם. רצוי לא לצרוך מזונות מעובדים ככלל, בכלל, אולי מזונות מישהו אחר, אפשר לצרוך בצורה מועדן. אוקיי, בדיוק מה שדיברתי, אמרתי, חבר'ה, אנחנו לא רוצים לאכול מזונות מעובדים, אבל להימנע לגמרי מסוכר או ממאכלים מעובדים יהיה מאוד קשה, אז אנחנו רוצים רק במידה מועטה. אוקיי, 4 קטנות, אבל אני חושב שהן כבר, הן גדולות, הקטנות האלה, הן די גדולות. שינה, אוקיי? תרימו ידיים כמה אנשים ישנים יותר מ7 שעות בלילה. טוב, אופיר, החיים שלך סוכר. אוקיי, חבר'ה, אנשים בדרך כלל, רובנו, נגיד אחוזים גבוהים, לפחות מה שאני שומע, לא מגיעים ל7 שעות שינה בלילה, ואני מדבר על שינה רצופה כמובן. אוקיי, עכשיו אנחנו מתאמנים בקרוספיט, אנחנו עושים אימונים אינטנסיביים, רובכם עדיין מתאמנים בצורה אינטנסיבית, זה אומר שאתם צריכים המון זמן להתאוששות.
וההמלצה למתאמן קרוספיט ממוצע היא בין 7 ל-9 שעות שינה בלילה. אז קחו את הסיפור הזה לתשומת לבכם. עכשיו אנחנו בסגר, אנחנו בבתים, יש לנו את האפשרות לעשות את זה, אנחנו רק צריכים להחליט לעשות את זה, אוקיי? הילדים הלכו לישון, ראינו סרט בטלוויזיה, אכלנו ארוחת ערב, סוגרים, קובעים שעה מסוימת, אנחנו יודעים מה שאנחנו הולכים למיטה, סוגרים את האורות, נכנסים למיטה, ישנים שנת לילה מלאה, כמובן, אם אפשר לא להתעורר בלילה ולישון בצורה רצופה, זה יהיה נפלא. בלי הרבה טלפונים, בלי הרבה מסכים, שינה נקייה וטובה, תעזור לכם מאוד בתהליך הזה. אני יכול להגיד לכם שזה עקב אכילס של הרבה מתאמנים, שכן עשו את הדברים כמו שצריך, כן שמרו על התזונה, כן אכלו נכון, עדיין היה להם מאוד מאוד קשה להתקדם, מאוד מאוד קשה להשיג תוצאות, והנושא הזה של השינה הוא מאוד מאוד חשוב. אוקיי, קבוצת תמיכה, אז יש לנו את הקבוצת פייסבוק שלנו, אתם צריכים להיות מעורבים בה, אני רוצה לראות פוסטים, אני רוצה לראות תמונות, אני רוצה לראות שאלות, אני רוצה לראות אתכם עוזרים לאנשים אחרים להגיע למטרות שהם רוצים להשיג, אני רוצה לראות אתכם עונים על שאלות שלהם. כל הסיפור הזה של קהילה זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לכם, אני אומר לכם את זה בכל הבחינות. אם אתם סטודנטים, אם אתם רוצים להתאמן בצורה טובה, אם אתם רוצים לשמור על תזונה, הכוח של קהילה הוא הכוח הגדול ביותר, ואני אומר לכם את זה מניסיון של שנים, אז בגלל זה אני רוצה שתשתמשו בה. אם הקבוצה הזאת תהיה שקטה, ולא יהיו פה שיתופים, וזה לא יהיה פעיל, אז אתם גם תראו שרובכם לא תצליחו, וכמות האנשים שישיגו את המטרות תהיה נמוכה. אז זה לגבי קבוצת התמיכה שלנו. עוד משהו אחד, לגבי סטרס, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד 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 לחוצה, מי כמוני יודע, והחדשות לא תורמות לנו לסיפור הזה, בכל מקום שאנחנו פותחים אנחנו שומעים רק חרא, סליחו לי על הביטוי, אבל זה המצב, ולכן אנחנו גם צריכים להיות אופטימיים, ולחשוב על היום של מחר, ולחשוב על העתיד שלנו. הקורונה הרי בסופו של דבר תיעלם, ואנחנו נשאר עם הגוף שלנו, ואנחנו נרצה ליהנות ממנו לאורך שנים, ולהיות אבא טוב וסבא טוב, או סבא או סבתא וסבא ואמא טובה, ואחות טובה, ואנחנו רוצים לחיות חיים ארוכים ולהיות בריאים, ולכן הסיפור הזה של סטרס הוא משמעותי גם כן. ואני אגיד לכם עוד נקודה חשובה לגבי סטרס, זה מוציא אותנו מהרצף שלנו, זה מוציא אותנו מהרגילים שלנו, זה גורם לנו לוותר על דברים שחשובים, ובאתגר הזה אנחנו נרצה להיות אנשים חיוביים ולחייך כמה שאפשר. לסיום, לפני שאנחנו ניגשים כמובן לשאלות שלכם, חוק מספר 1, כמו שאמרתי, לפרסם במדיה החברתית, תייגו את המועדון, תייגו את האשטג שלנו, אתגר התזונה של ויה מריס, תעלו בפייסבוק, תעלו באינסטגרם, תשתפו אותנו, תשתפו אנשים אחרים באתגר הזה. אנחנו עסק, אנחנו רוצים להמשיך להיות כאן גם בשבוע הבא ובחודש הבא, אנחנו רוצים להמשיך לשנות את החיים של אנשים אחרים ולעזור להם להשיג את המטרות שלהם, והאנשים הטובים ביותר הם החברים שלכם, המשפחה שלכם, האנשים שסובבים אתכם, כי אתם בעצם הדוגמה הטובה ביותר להצלחה שלנו. ולכן אם אתם תצליחו כאן, אנחנו נהיה מאושרים, ואני אשמח גם אם תשתפו את האנשים האחרים בהצלחה שלכם. ההתחייבות שלכם היא בפני עצמכם. כמו שאמרתי, אתגר זה אתגר. אם אתם אנשים רציניים, 30 יום של עבודה קשה, להשיג את המטרות שלכם, וזה לגבי זה. 30 יום זה לא מעט וזה גם לא הרבה. אפשר להעביר את זה בסבבה, אפשר להעביר את זה בבאסה. כמו שאמרתי, חיוביות תעזור לכם לעשות את זה קצת יותר טוב. אוקיי, דיברנו על זה. כדאי לעשות את זה בצורה שלמה, בלי מעידות, בלי טעימה מהפסטה, בלי חתיכת עוגה, בלי, אוקיי, רק ביס פה, רק ביס שם, אנחנו באתגר, אנחנו אפילו לא יכולים לעשות את זה. נסיים את ה-30 יום האלה, אתם תבינו מה קורה שעושים תזונה ממש ממש טובה למשך תקופה כזאת, אז תוכלו להגיד מה אני כן רוצה בתוך התזונה היומית שלי ולא מוכן לוותר עליו, ומה אני לא, ובצורה קצת יותר נוחה. וזהו, שיהיה בהצלחה. בואו נפתח רגע את המסך, חבר'ה, תחכו איתי רגע. עכשיו אני אסגור את השאלה. אוקיי? מצוין. אוקיי. הלאה, מי שרוצה, אריק, כן. אריק, רציתם לשאול שאלה? מי שרוצה לשאול שאלה יכול להרים יד, אני אפתח לו את המיוט. דן, דבר. תפתח את המיוט שלך, אחי. אוקיי, מישהו אחר? יש לי שאלה. כן, מי שואל?
מה לגבי אני תה? מנסה. לא דיברת על תה בכלל. רגע, חבר'ה, שמוליק מדבר, תנו לו. כן, שמוליק, אנחנו איתך. מה לגבי תה? על תה לא דיברת בכלל. כמה שאתה רוצה. קפאין, כן? תה ירוק הוא אחלה, יש תה שחור, יש בו קפאין, זה קפה, מבחינתך. זה סוכר. אתה שותה עם סוכר? מצוין, חוץ על זה. כן. דברו איתי, חבר'ה. אני רוצה לשאול לי שאלה. יש שאלה. מי זה אני? אוקיי. חני, שואל- רגע, בוא ניתן לחני, ladies first. כן, חני, אנחנו איתך. תודה. הקובץ שדיברת עליו נמצא לנו בקבוצה איפשהו? אני או אעלה שרק אותו הקראת בדקות ממנו? הקרובות לקבוצת התזונה, אוקיי? משהו חשוב, האמת, חני, טוב מעולה. שאמרת לי, רציתי להגיד את זה ושכחתי. תודה. אני אשלח לכם בקבוצה, אני חושב שהכי טוב שנשלח את זה בקבוצה, אני אשלח גם בוואטסאפ וגם בפייסבוק, קישור לקבוצת התזונה של המועדון, אוקיי? זו קבוצה סגורה, אתם רושמים בקשה להצטרפות לקבוצה, אני אאשר אתכם, אתם נכנסים, אני אעשה את זה שם, אני אשים את זה למעלה, כזה כמו הודעה, ותוכלו אתה בעצם נועץ, לראות את זה. אוקיי. כן, בדיוק. ועוד שאלה, כן. איך אני יודעת בדיוק, לא בדיוק, אבל בהפרשים קטנים, כמה קלוריות אני שורפת ביממה? אז שמתי מחשבון BMR, בתוך הדף הזה את תראי אוקיי. לינק למחשבון BMR, זה בעצם ייתן לך אוקיי. לחשב כמות קלוריות יומית בסיסית, כולל פעילות גופנית, וזה כבר אינדיקציה ראשונה. מעבר לזה, אוקיי. ב-MyFitnessPal הוא ייתן לך גם מספר, אוקיי? ויכול להיות שהוא יהיה שונה גם ממה שאת תקבלי באתר, אבל הוא עדיין ייתן לך איזשהו מספר של אנרגיה שאת צריכה להכניס במהלך היום, וזה בעצם אומר לך גם כמה את מוציאה במהלך היום, אז את תקבלי מספר. מעולה. אחלה, תודה. שי, דבר איתי, תפתח את המיוט שלך. מה לגבי טונה? טונה זה חלבון לכל דבר, זה דג, אוקיי? הוא נמצא בדגים. לא לפחד מכספית, אני בטח שואל בגלל זה או משהו בסגנון הזה. כספית זה בעצם מינרל שנמצא בקופסאות שימורים, אבל אתה צריך לצרוך ממנו בכמות מטורפת כדי שהוא יהיה מסוכן. ומעבר לזה, טונה זה חלבון יחסית איכותי, אוקיי? והוא נגיש וזול וטוב, אני בעד. אבל עוד פעם, כמו שאמרתי על הביצים, לא להיות כל הזמן על הטונה הזה, לא טונה בבוקר, בצהריים בערב, זה צריך להיות משהו של על הדרך כזה, או משהו של פתרון, ולא באופן קבוע. דרך אגב, אם לא יודע אם יצא לכם לראות, אבל יש עכשיו דיבור גדול מאוד בטלוויזיה, בפרסומות, על מגנזיום. יש מעדני חלבון עם מגנזיום, פתאום בטונה יש מגנזיום. אוקיי, מגנזיום זה מינרל מאוד מאוד חשוב בייצור אנרגיה, יש לו משמעות מאוד מאוד גבוהה, ייצור של מולקולת אנרגיה שנקראת ATP. אוקיי, כשאתם עושים פעילות גופנית, מגנזיום מתרכב ביחד עם עוד מינרלים נוספים, ויוצרים לנו ATP, יוצרים אנרגיה. אז שיחקו על זה, אוקיי? וואי, יש מגנזיום בטונה, פצצה, בוא נגיד שיש הרבה מגנזיום, תאכלו הרבה טונה. אז אל תתלהבו בסיפור של מגנזיום, אתם מקבלים מספיק מגנזיום אם אתם אוכלים נכון, תאכלו את הטונה בשביל לקבל חלבון. תודה. בכיף, הלאה. מי עוד? לנו יש שאלה. לאחיות הטבעוניות, שבהתחלה הבנו מוותר. אותנו עם הסויה, כן. שאמרת שזה לא, ואז נרגענו. כן. איזה עוד המלצות אתה יכול לתת לנו לבוקר, ארוחות יפה. בוקר? אז יפה, משפחת ארז היקרה, אנחנו כבר דיברנו, אופיר, אנחנו כבר דיברנו על זה, כבר גילוי נאות, מה שנקרא, היה לנו שיחה על זה. יש לנו מאמנת נחמדה מאוד במועדון, היא קצת לללה, אבל היא נחמדה מאוד, קוראים לה מורן, והיא טבעונית, ומה שטוב באיך שמורן מנהלת את התזונה, זה שהיא כבר עשתה המון ניסוי וטעייה על עצמה, והיא גם עושה קרוספיט ומתאמנת חזק, וגם המטרות שלה היא בסופו של דבר מטרות דומות לאותן מטרות שאנחנו רוצים כולנו להשיג. ולכן, בכל מה שקשור לטבעונות, או איך למצוא את הפתרונות לטבעונות, אני לא מתיימר להיות זה שיפתור לכם את הבעיות, ואני שולח אתכם למורן. אני אגיד לכם גם למה. את ההסבר למה אנחנו צריכים, או למה זה, או מה לאכול, זה מאוד קל להגיד, תאכלי סויה, תאכלי זה. אבל איך ליישם את זה מבחינת היום-יום שלך, אני לא יודע, כי אני לא טבעוני. לא ניסיתי גם להיות טבעוני, ואני גם לא מאמין שאני אהיה טבעוני, סליחי לי, אבל כאילו, זו בחירה שלך, ואני מכבד את זה. לכן כן הייתי ממליץ לך, אם את שואלת שאלה כמו איך לשלב מזונות טבעוניים במהלך היום, לדבר דווקא עם מישהי שהיא טבעונית, ובשבילך זה פתרון נוח לדבר עם מורן, כי היא הכי קשורה לעניין, הכי תעזור לכם. אם יש עוד מישהו טבעוני, מורן בטוח תעזור לכם בשמחה, ותענה לכם על כל השאלות שלכם לגבי זה. תודה. כיף, הלאה, מי עוד? לגבי ויטמינים, רציתי לשאול, כלומר, לא דיברת על זה, וגם כאילו כל הכדורים האלה, יותר בוא נעשה את זה ככה. מולטי-ויטמינים. כן, בוא נעשה את זה הכי פשוט. אם אתה לא צריך את זה, אל תיקח את זה.
איך אתה יודע אם אתה צריך את זה? כמה דרכים. איך אתה מרגיש? איך בדיקות הדם שלך. בדיקות דם יש דבר שנקרא כימיה. הוא אמור להגיד לך איך המינרלים שלך בדם. אם יש חוסרים, הרופא יגיד לך, יש לך חוסרים. אתה צריך לטפל בהם, ישלח אותך למי שצריך לשלוח. אם אין חוסרים, לא תקבל טלפון מהרופא. אם לא עשית בדיקות דם, אתה יכול לבדוק איך אתה מרגיש, אוקיי? אם אתה נגיד אנמי, אתה תרגיש אנרגיה ירודה. כל חוסר במינרל או בוויטמין מסוים יגרור איזושהי תופעה מסוימת או משהו בסגנון הזה. אבל מעבר לזה, השאלה שלך היא טובה, כי יש לנו מינרל אחד שהוא קריטי וחשוב, שנקרא ויטמין D. סליחה, ויטמין אחד שנקרא ויטמין D. ויטמין D יש לו משמעות מאוד מאוד גבוהה במה שקשור לחמצון תאים, ואנחנו לא מקבלים אותו בכמות גבוהה, כי הוא מגיע בעיקר מהשמש, אוקיי? אנחנו רוצים חשיפה מהשמש כדי לקבל ויטמין D. זאת אומרת, התוסף היחידי שעוד הייתי ממליץ לך לצרוך מהלך היום, בלי קשר אם אתה יודע שאתה צריך ממנו יותר או פחות, ויטמין D. אם אתה חייב אותו, אתה לא חייב אותו, אוקיי? יכול מאוד להיות שאתה תהיה בסדר גמור גם בלי לקבל אותו, או בלי לקחת בכלל ויטמינים. בדרך כלל במולטי ויטמינים, אני מדבר על תוספי תזונה מולטי ויטמינים, אתה תראה אחוזים מאוד מאוד גבוהים מהצריכה היומית שלך, תבדוק אותי. אתה תראה שם באלפים. וזה בעיקר בגלל שדוחפים שם המון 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 מינרלים וויטמינים בתוך הקפסולות, כדי שזה ייראה יפה ומפוצץ, ואז הם יכולים לגזור על זה קופון. כמה באמת אנחנו משתמשים בזה, אנחנו לא יודעים, מחקרים מראים מעט מאוד, אין לנו אינדיקציות ממש ממש טובות, אז זאת תשובתי. ומעבר לזה, גם אם אתה אוכל נכון, ואתה במאזן קלורי ניטרלי או חיובי, הסיכוי שתפספס את הסיפור הזה של מינרלים וויטמינים ולא תקבל מספיק הוא נמוך. אוקיי, תודה. כיף, אורית או קלי? מי שואל שאלה? דברו איתי, חבר'ה. אני רציתי לשאול לגבי האתר, אמרת שיש, לא אתר, פייסבוק, יש קבוצה בפייסבוק? אמרתי, אני אעלה לינק לקבוצה, בפייסבוק, בקבוצה הרגילה שלנו, ובוואטסאפ. סבבה, אוקיי, תודה. בכיף. מי עוד? אין לכם שאלות? יש לי עוד שאלה. יש דבר כזה שנקרא... רק שם, שנדע. ז'ניה. כן. יש דבר שנקרא צ'יט מיל. צ'יט מיל. אז כן. תראה, אני אגיד לך מה, אם אתה צריך ב-30 יום... להגיד על זה משהו? תקשיב, אם אתה צריך ב-30 יום, אתה צריך צ'יט מיל, אז אתה חלש, אחי. כי זה כולה 30 יום. כאילו, מה שאני בא להגיד זה שאם אתה אחרי 30 יום, כאילו, אתה פחות מ-30 יום, אתה אומר, אני חייב את הדבר הזה, השונה, הטעים יותר, אז אחי, תוותר על האתגר, תעשה את זה בלייק. אתה מבין מה אני אומר? אוקיי. אתגר זה אתגר, באתגר אין צ'יט מיל. עכשיו, אני אגיד לך משהו שתעשה, תספור את מה שאני אומר לך גם להמשך. גם בהמשך אין צ'יט מיל. כי את מי אתה מרמה פה בסופו של דבר? אתה לא מרמה אף אחד. בסופו של דבר, כל מה שאתה עושה פה זה שאתה אוכל משהו שהוא כאילו משהו לא קונבנציונלי, לא רגיל, לא שכיח בתזונה היומית שלך. אבל בסופו של דבר זה קלוריות, חלבונים, פחמימות ושומנים. אז אתה יכול לכמת את זה בהתאם למטרה שלך, ולהכניס אותם אפילו בתזונה היומית שלך אם אתה רוצה, לא לקרוא לזה צ'יט מיל ולהפוך את זה להיות איזה דבר רע או מסוכן. אתה מבין למה אני מתכוון? כן, הכוונה שם, אני מבין, זה שהגוף מתרגל, ואז אנחנו לא רואים תוצאות, כאילו לרמות את הגוף, כלומר, לתת לו תחושה שלא נורא. כן, בגלל זה באתר אנחנו הולכים לעבוד קשה, ואני אגיד לך משהו, אתה יודע, זה לא מה הגוף רוצה, זה מה הראש רוצה. הרי הרצון שלך לאכול צ'יט מיל לא מגיע מהגוף, הוא מגיע מהמוח. כי הגוף רוצה קלוריות, הוא רוצה קלוריות שיהיו לו טעימות. אבל לצורך העניין, אם אתה תהפוך את הצ'יט מיל הזה לאורז, הגוף שלך יגיד לך תודה רבה בדיוק כמו שאתה תאכל במקום האורז הזה פיצה, אוקיי? שלא תבין אותי לא נכון, אני בעד פיצה, אוקיי? פיצה זה דבר נפלא. אבל ב-30 יום האלה, הוא לא אמור להיות חלק מהתזונה היומית שלנו. אחרי ה-30 יום אני מצפה ממך שהוא יהיה מהתזונה השבועית שלך לפחות, אני אגיד לך שאני מכניס אותו בתזונה השבועית שלי באופן קבוע. כן, חבר'ה, שאלות נוספות. רחלי אתר, איפה השאלות של רחלי אתר? איך זה שרחלי לא שואלת אותי שאלות? האמת שיש לי עוד שאלה. דבר. מה עם חומוס? חומוס הכנסנו בקטניות. אוקיי. חומוס הכנסנו בקטניות, בואו נדבר על זה, בואו. חומוס הכנסנו בקטניות, ביחד עם מאכלים מותרים במידה, אוקיי? אתה רואה אותו? עכשיו, על איזה חומוס אתה מדבר בדיוק? אז אני שואל, כלומר, חומוס מסופר זה פחות, נכון? אם אתה תסתכל על התווית של החומוס מהסופר, אתה תבין שהוא לא יכול להיות באתגר. יש בו גם חומרים משמרים, גם תוספים נוספים מעבר לחומוס, וגם שמן תעשייתי,
ובינינו זה חרא של אוכל, לא אוכל שהייתי אוכל יותר ממנו, אבל חומוס בחומוסייה או בבית, כן יכול להיות בתוך האתגר הזה, אבל הבעיה איתו שהוא מכיל בתוכו המון קלוריות ביחסית מעט מזון. כי יש פה יחסית הרבה שומן, ובגלל זה גם הרבה קלוריות, ולכן כשאנחנו אוכלים חומוס, אנחנו לא נאכל הרבה ממנו, אנחנו נאכל מעט ממנו, ולפעמים זה קצת מבאס, כי אנחנו רוצים את הצלחת, לנגב עם הפיתה ולתת, ולפעמים זה לא אפשרי כל כך. אני יכול להגיד לכם, חבר'ה, הנה טיפ קטן שאולי אני אעלה אפילו בקבוצה ביום שישי, אני כל שישי מכין למשפחה שלי חומוס ביתי. אני החלטתי לא לקנות יותר בחוץ חומוס, למרות שיש מקומות נחמדים מאוד לאכול חומוס, אבל אפשר להכין אחלה חומוס בבית, אני אומר לכם ממש חומוס ברמה גבוהה מאוד, טעים, רק צריך לתת את הטריקים הנכונים, אפילו בקצת שימורים, זה אחלה, סוגר פינה, טעים, אבל מכיל הרבה קלוריות. נכון. הלאה, מי עוד? הלאה, יש שאלות, דברו איתי. סתיו, אריק, מה אתה שותה שם, אריק? זה באתגר? לא נראה לי באתגר. אריק, יהיה לו קשה באתגר הזה. הלאה. עוד שאלה רגע, מתי מתחילים? רגע, סתיו, דברי איתי. אמרנו קטניות וסויה וטופו והכל, ברגע שזה התזונה העיקרית, אז זה כן בא לאכול כל הזמן, נכון? כאילו, כלומר, אם לא אוכלים בשר, אז אם את צמחונית טבעונית, הם יהיו החלק המשמעותי בתזונה שלך, כן. ועוד שאלה ממש חשובה. כן. שוקולד מריר, כאילו 80%, 70%, כאלה. סתיו, בת כמה את? 21. אני רוצה לעשות סקר פה, לשאול מאיזה גיל מתחילים לאהוב שוקולד מריר, או שוקולד מריר 80%. אני חושב שהממוצע גילאים יהיה באזור ה-50, אולי 60, משהו כזה. לא מכיר הרבה חבר'ה צעירים שאוהבים שוקולד מריר 80%. אני יכול להגיד לך לפני זה כמה זמן, זה הרבה שנים בעצם. אמא שלי הכינה עוגה, ואמרתי, תעשי לי פלא אותו עוגה, וקנתה שוקולד מריר 80%, וטעמתי את זה, זה דוחה ברמות, אוקיי? סתיו, אם את אוכלת שוקולד מריר 80%, ואני מוריד לפניך את הכובע, אוקיי, בהצלחה. אני אגיד לך משהו כזה לגבי שוקולד. כן, אני אגיד לך משהו כזה לגבי שוקולד. שוקולד ללא סוכר, יש בו עדיין פחמימה, אוקיי? פחמימה מגיעה ממקום אחר, חייב להיות פחמימה, זה טעים. וגם ממתיקים מלאכותיים, אוקיי? זאת אומרת, זה עדיין אנרגיה, ולפעמים אם תעשית השוואה בין קופסה שוקולד פרה ללא סוכר, מריר לא סוכר, מול אם כן סוכר, את לא תראי הבדלים כאלה גדולים, בכמות קלוריות, הכוונה שלי. זה בנושא הזה. בנושא השני, את באתגר, ושוקולד הוא לא באתגר הזה. ואני לא אומר שזה יהיה לנצח, אני פשוט אומר, אם את מסוגלת 30 יום להימנע מהשוקולד מריר 80%, שהוא גם ככה לא טעים, אז כאילו, יאללה, תעבירי את ה-30 יום, ועוד 30 יום תאכלי שוקולד חלב עם סוכר, אוקיי? ותביני את המשמעות של זה. אני בטוח שאם את כן תהיי מספיק חזקה לוותר על זה ולא להכניס את זה, אז את תצליחי. אם את כן רוצה להכניס את זה, אז אין בעיה, זה קלוריות לכל דבר, בעיקר קלוריות משומן ומפחמימה, ותכניסי אותם בלוז היומי שלך, תראי מה זה מוריד לך. אני לא הייתי עושה את זה, אבל בכלל. סבבה. מי רצה לשאול שאלה? אני. כן, ליאת, אנחנו איתך. קמח קוסמין, או לחם קל, או פרחיות. קמח קוסמין. share screen. קוסמת, אוקיי, דגנים, או זה קוסמת, זה לצורך העניין אותו סיפור, מאכלים מותרים במידה. את אומרת את זה כי את עושה לחם קוסמין בבית? כן. וכאלה? כן, אז זה נגיד חצי נחמה, לחם ביתי, כי את יודעת, תוכל לשלוט ברכיבים. אם את יכולה לעשות, ליאת, זה חשוב, תקשיבי, אם את מסוגלת לעשות לחם טעים, עם פחות מחמישה רכיבים, תצא לכי לזה, תכניסי את זה בתוך הפחמימה היומית שלך. אבל אם הלחם שאת עושה בבית, הוא גם מקמח אחר, זאת אומרת, מקמח לבן, תוספים של קמח, כמה סוגים של קמח, בכמות הרכיבים שלו עולה על 5 רכיבים, אז בכמות מועטה אם בכלל, אוקיי? אבל, ומעבר לזה, אם את יכולה להפוך את הסנדוויץ' של הקוסמין שלך למנת פחמימה אחרת ממקום אחר, אז סגרת לעצמך את הפינה אפילו עוד יותר, אוקיי? באפליקציה עצמה של ה-MyFitnessPal, תהיה לך אפשרות גם להכניס את הקמח הזה, ותוכלי לראות את המשמעות שלו בתזונה היומית שלך. שאלה הבאה. שוב, ז'ני, אתה מפציץ, אני רוצה לשאול לגבי מים. דבר איתי. לגבי מים. אוקיי, מה אתה שאלה אומר טובה. לשתיית מים? שאלה טובה. ההמלצות באופן כללי מדברות על, נראה לי בחורף מדברים על 2 או 3 ליטר ביום, בקיץ יותר מ3 ליטרים, וכמובן בין 3. הבעיה היא שהרבה אנשים לא מבינים כל כך,
זה סדר פשוט. בכל הזירו יש מים, אוקיי? בקפה יש מים, בעגבניה יש מים, במלפפון יש מים, בברוקולי יש מים, אוקיי? זאת אומרת, אתם מקבלים מים בהרבה מזונות אחרים, אתם לא מודעים לזה. ולכן אנחנו צריכים להחשיב את זה במאזן המים היומי שלנו. אז הקטע הזה של להיות נאצי על המים, וחבר'ה, אתם חייבים לשתות את הכמות מים הזאת, ואם לא, אל תהיה פנאט של זה, מצד אחד. מצד שני, עכשיו אנחנו בחורף, קר לנו, בכלל אין לנו שום רצון לשתות מים, אז אנחנו גם מגיעים למצב שאנחנו במינוס בסיפור הזה של המים. אז המשמעות של המים בירידה במשקל היא מינורית, כי בסופו של דבר המאזן הקלורי והמקרונוטריאנטים יהיה משמעותי, אבל יש לזה עדיין איזושהי משמעות קטנה, וכן הייתי רוצה שתקפיד על הכמות, לא הייתי רוצה שתהיה פנאט על זה, וכן הייתי רוצה שתשים לב שאתה אוכל מזונות שעשירים במים, לקחת את זה בתוך התחשיב היומי שלך. אז מה ההמלצה על כמות? אני לא ממליץ לך, תצרוך מה שאתה מרגיש שנכון בשבילך, אני לא נכנס איתך לזה אפילו, אתה מבין? אם אתה תרגיש איזושהי בעיה בדרך, ואנחנו נזהה שהיא מגיעה כתוצאה מצריכה של מים לא נכונה, נטפל בה, אבל הסיכוי שזה יקרה יהיה נמוך. כי אם אתה לא צורך מספיק מים, אתה תתייבש. אם אתה תצרוך יותר מדי מים, אז אתה תרגיש את הנזק ההפוך מזה. אז זה לא יקרה, רוב הסיכויים שזה לא יקרה. אחלה. תודה. בכיף. הלאה, שאלות, חברים, תפציצו, קדימה. אנשו, תמר מג'ול. מצוין, טעים מאוד, יש בזה באזור ה-60-80 קלוריות לאחד. שזה הרבה, אוקיי? זה המון. זה נפלא, הייתי אוכל תמר מג'ול לפני האימון, תמר מג'ול אחרי האימון, וחוץ מזה לא מוציא את זה מהארון. קיבלנו. יאללה, מי עוד? דברו איתי. פרחיות, לאיפה זה שייך? אורז. פרחיות אורז? פרחיות כל מיני קוסמין וכאלו, גם? אז הם נכנסים בקמחים שדיברנו עליהם, פשוט משנים את המיקום שלהם, אבל פחמימה לכל דבר. הבעיה בפרחיות זה הכמות, אנחנו יכולים לאכול הרבה יחסית, ולאו דווקא להרגיש שאכלנו הרבה, אוקיי? אפשר לפרק פרחיות בלי הכרה בכלל, זה לא... אין הרבה כמות אנרגיה עצורה בהם, ולכן אני יכול לאכול הרבה מהם ולא להרגיש שבע מהם. אני אתן לכם איזושהי אנקדוטה קטנה קצת מהחיים האישיים שלי, משהו, שתף אתכם. אבא שלי לפני 15 שנה גילו לו צליאק, רגישות לגלוטן, אוקיי? וכתוצאה מזה הוא הלך לדיאטנית של הקופת חולים, והיא אמרה לו, אדוני, אתה לא יכול לאכול יותר לחם ופסטות, אז אתה צריך לאכול עכשיו תפוח אדמה ואורז. זה היה בעצם ה-go-to שלו בכל הפחמימות, כי הוא לא יכול לאכול דגנים. מה שזה עשה בעצם, זה אישר לו לאכול הרבה מהם, וכתוצאה מזה הביא לו את הפוך על הפוך, מה שנקרא. זאת אומרת, במקום שהוא יאזן את הבריאות שלו וירגיש טוב, הוא הביא על עצמו סוכרת סוג 2, כתוצאה מזה שהוא צרך המון המון פחמימה, עלה במשקל בצורה דרסטית, כמובן הוא גם לא היה פעיל בהתאם, אבל הנושא הזה של פרחיות מאוד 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 מסוכן. מצד אחד הוא יכול להיות אחלה בתוך התפריט היומי שלנו, אם אנחנו מכניסים אותו, מצד שני, כמויות, כמה נשים לב לכמה אנחנו מכניסים לגוף מהפרחיות. לא עדיף לחם ביתי מאשר פרחיות, כי זה פחות מעובד? אני אמרתי לליאת, אם את מסוגלת לייצר לחם ביתי שלך, עם פחות מ5 רכיבים, תשתמשי בו. פנן, מה עוד? חברים. יופי. מתי מתחילים? יפה. מתי מתחילים? נכון, שאלו את זה פה. אז תראי, בגדול... אחרי נוביגוד. אחרי נוביגוד היית רוצה, חבל על הימים האלה פשוט. אם אתה, בעצם אתה יודע מה, אני אעשה את זה ככה. אם אתה רוצה אחרי נוביגוד להתחיל לעשות את 30 יום שלך, אין שום בעיה, תתחיל, זה בהחלט משהו ריאלי. אני, חבר'ה, יש לי יום הולדת ב-31 לדצמבר, ואני הייתי נכנס לאתגר הזה עכשיו בלי שום בעיה. זאת אומרת, זה לא סוף העולם, כאילו, אם יום אחד בשנה לא נשתה את הכמות אלכוהול שאנחנו רוצים, לא נאכל את השטויות, מצד אחד, מצד שני גם זה לא יהיה סוף העולם, אם כן נשתה אלכוהול קצת יותר וכן נאכל, אנחנו נחשיב את זה בתוך התחשיב שלנו, אנחנו ניקח את זה בחשבון, ואנחנו נרצה לאזן בצורה נכונה מהלך היום. אז נקודה קטנה, ז'ני, אם אתה הולך לשתות או לאכול טוב בנוביגוד או באותו יום בסילבסטר, תאזנו את הקלוריות שלכם בבוקר ובצהריים לפני אותו ערב, אז בעצם לא תחרגו בערב. זה נקרא קיזוזים. אנחנו נדבר על זה בקבוצה, קיזוזים זו שיטה מאוד מאוד נוחה, לא להגיע למצב שאנחנו חורגים בכמות הקלוריות היומית שלנו. אבל נגיע לזה אולי בהמשך, אני לא רוצה לחפור על זה, זה קצת ארוך. אני הייתי רוצה להתחיל את האתגר הזה מחר. העניין הוא
שאת המפגש הזה אנחנו היינו אמורים לעשות אתמול בכלל. אנחנו לא עשינו אותו אתמול, כי יש לי ילד קטן בבית בן חודש, שאני לא יכול להשאיר את אשתי בקלות בבית, ולכן הייתי חייב לדחות את זה ביום. אם היינו עושים את זה אתמול, היום כבר הייתם יכולים להתחיל, זה היה נותן לנו יותר זמן, ובעצם לא היינו מתחילים פתאום ביום שלישי כזה לא קשור, אבל ככה זה לא כזה משנה. אתם יכולים לנהל לעצמכם איך שאתם רוצים, ולהתחיל מתי שאתם רוצים. אנחנו נתחיל את האתגר שלנו החל ממחר, היום הראשון של האתגר יהיה מחר, ואני אעלה כמובן את הכל כבר היום. את הקניות שלכם אני ממליץ לעשות כבר מחר, או אפילו, טוב, היום כבר לא יקרה, אז מחר לעשות לעצמכם קניות, לדאוג לכל הסיפור הזה. כל מה שלא צריך להיות בבית, ולא קשור לאתגר הזה, להעיף, לא יודע מה, לתת לשכנים, להעלים מהעיניים, וכל מה שכן באתגר הזה, להשאיר בארונות ולהכין לנו להמשך הדרך. זה לגבי זה. עוד משהו קטן, אני מאוד מאוד ממליץ, גם כתבתי את זה בדף בהתחלה, לבשל בבית ופחות לקנות בחוץ. אני מאוד ממליץ גם לסדר מראש את הארוחות שלנו, זאת אומרת כבר להכין אותה ולשים אותה במקרר, כדי שאנחנו נדע שאנחנו מסודרים ולא נצטרך פתאום לשקול בלחץ או משהו בסגנון הזה. זה בגדול. אחלה חבר'ה, אז תודה רבה לכולם, שיהיה המון בהצלחה. אני מעלה עכשיו את היה לי שאלה. כן. מה הצפי להוריד במשקל? מה היעד? שאלת $1,000,000. כמה את רוצה, ליאת? 5 קילו. לא יקרה, אוקיי? לא יקרה, כבר אומר לך. לא יקרה, ואני גם לא רוצה שיקרה, אוקיי? לא טוב. אנחנו בחודש ימים לא נוריד הרבה במשקל. מה זה הרבה? זה מאוד משתנה ממתאמן למתאמן. יש פה אנשים שיגידו לי אחרי חודש שהם ירדו 3 קילו, או באיזה משקל משמעותי כזה, ויש כאלה שיגידו שהם ירדו 0.5 קילו, ויש כאלה שיגידו לא ירדו בכלל, אוקיי? כמובן. אז בעצם להגיד לך כמה תרדי, אני לא יודע. אם שואלת אותי מה האידיאלי, מה המצב האידיאלי, זה מאוד מאוד תלוי גם במי שאת, אבל בגדול אנחנו מדברים על משהו כמו 500 גרם לשבוע, במקרה הגבוה יותר, לא קלוריות, לא יתבלבל, זה מדברים על 500 גרם משקל גוף שיורד במשך שבוע, אנחנו מדברים על 4 שבועות, זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו כמו 2 קילו, אולי טיפה פחות מזה. בדרך כלל הממוצע של הירידה הוא אזור הקילו וקצת כזה, ממה שאני שומע מאנשים, אבל זה לא המשמעות באמת החשובה של האתגר הזה. המשמעות החשובה של האתגר הזה, לשים לכם מול העיניים מה נכון לעשות כדי להשיג את המטרות שאתם רוצים, ומה קורה כשאתם אוכלים נכון לאורך זמן. זה המשמעות היותר גדולה. אחלה חבר'ה, לילה טוב לכולם ובהצלחה. לילה טוב. ביי. תודה רבה. בכיף. טוב, בהצלחה. לילה מקסים, תודה.